Ay, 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 לחיים, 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 לברוך. אשרינו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו שאנחנו זוכים לשבת כאן במקום כזה קדוש, מיוחד. זה כנראה מתפללים פה גם ביום חול, ככה זה נראה עם הסידורים שיש פה בחוץ, אולי בשבתות. על כל פנים, זה זכות גדולה שאנחנו יושבים ביום שהרבי אמר עליו שזה היום שחיבר אותי איתכם. זה יום שחיבר אותנו עם הקשר של הרבי, עם הרבי הרייץ. והייתי אומר שזה יום שחיבר אותנו גם כן, כל אחד ואיש וביתו, מה שנקרא, נר חנוכה, נר איש וביתו. זה נותן איזשהו כוח מיוחד, איזושהי חיות מיוחדת לכל העניינים של שלום בית בדור שלנו. אז כל דבר יונקים מהנשיא הדור, כל דבר יונקים ממנו. ובענייננו, הזכות שלנו זה העניין של היום הנישואין של הרבי, שממשיך השפעות, והכלל, הנשיא ממשיך השפעות לעם בכל העניינים שקשורים עם נישואין. אז קודם כל שיהיה סייעתא דשמיא וכל אלה שעדיין לא הקימו בית בישראל, שיזכו בקרוב ממש להקים בית בישראל, הן הבנים והן הבנות, ושכל אחד בתוך החיים הפרטיים שלו שהוא יזכה לתוספת גדולה של שלום בית, מתוך שמחה, מתוך אהבה, מתוך מה שהרבי קורא נישואין. זה פעולה נמשכת, זה כל הזמן הולך ומתחזק, זה צריך כל הזמן חיזוק. אז שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכוח ואת השמחה ואת ההשראה, צריך פה השראה גדולה, שיהיה כל ההמשכות הרוחניות שצריכות לבית היהודי, הן נמשכות בסייעתא דשמיא מהיום הזה, שרבותינו נשיאינו מעוררים עלינו רחמים למטה מעשרה טפחים, לחיים, לחיים, בכל אחד, בכל מה שהוא צריך בשביל הבית היהודי, בבנה, בחיה, במזונה, בכולו רוויחי, לחיים, לחיים. ישנו סיפור מעניין. אנחנו באים מראש חודש כיסלב, בזמן הזה שהיו צריכים לדאוג לרפואה שלמה של הרבי, אז הביאו את הרופא המיוחד, קרדיולוג, ששמו היה אירו וייס, דוקטור אירו וייס, והוא התפתחו אצלו שיחות ידידותיות שחרגו מעבר לשיחות הרגילות, הסטנדרטיות שיש בין פציינט לבין רופא. והוא אמר לרבי שיש לו איזשהו קושי, יש לו איזושהי הפרעה, כי מרוב שהוא עסוק, אתם יודעים שרופא, העסק של רופא זה עסק של מסירות נפש ממש. אומרים שהגאון מווילנה, הוא למד את כל החוכמות, אבל רפואה הוא לא רצה ללמוד. ולמה הוא לא רצה ללמוד רפואה? מכיוון שאם הוא ילמד רפואה, אז הוא יצטרך כל הזמן להציל אנשים, הוא יצטרך כל הזמן לעסוק בהצלת נפשות. אפילו אם תאמר רק הצלת נפשות של יהודים, אבל זה מצריך כל הזמן עיסוק בעניין. אז רופא, בעקבות האמונה שלו בהשם, ובעקבות גם דברים שמחייבים אותו פה למטה, כמו שבועת הרופאים וכיוצא בזה, אז הוא עוסק יומם ולילה בעניינים שקשורים ברפואה של בני אדם, ואין לו כל כך זמן לביתו. אז הוא אמר לרבי, הוא התלונן, דוקטור אירו וייס התלונן, שהוא לא כל כך משקיע בקשר בינו ובין זוגתו, הוא לא משקיע כל כך בקשר בינו ובין ילדיו. אז הוא אומר לרבי שהוא מרגיש עם זה לא בסדר.
עכשיו, היו כמה סוגים של אנשים שבאו לרבי ואמרו לו על דברים שהם לא כל כך מרוצים מעצמם, והיו כאלה שהרבי אמר, זה בסדר, אתה לא מרוצה מעצמך. עצם זה שאתה לא מרוצה מעצמך, זה עצמו הפתרון, זה עצמו העניין. למשל, אבי בני עקיבא, אבי הכיפות הסרוגות, הרב משה צבי נריה, היה פעם אצל הרבי ביחידות, והוא אמר לרבי שכואב לו מאוד שתנועת הנוער שתחת אחריותו, תנועת בני עקיבא, זה תנועה מעורבת. היום כבר הדברים השתנו כבר בהרבה מקומות לטובה, אבל הוא אז התלונן שהוא יודע שהתנועה היא מעורבת וזה עושה לו לא טוב. אז אמר לו הרבי, כל זמן שאתה תרגיש בלשונו של הרבי, אז דוסי זה אומגליק, שזה אסון, אז גם אם הדבר עדיין לא שלם ולא מתוקן, זה לא נורא. אבל בו ברגע שאתה תרגיש שזה בסדר, המצב בסדר, אז אתה תוכל לדעת שהמצב התחיל להיות אסון. עצם זה שאתה יודע שהדבר הוא לא שלם, זה כבר דבר טוב. זה כבר עניין. אז זה סוג מסוים של דברים, יחס מסוים שהרבי נתן לאנשים שהם לא הרגישו טוב עם עצמם. אבל כשדוקטור אירו וייס דיבר על הזוגיות שלו, דיבר על היחס שלו בבית, עם האישה, עם הילדים, שאין לו זמן להשקיע, פה חשף הרבי את זרוע קודשו, והוא הגיב בצורה מאוד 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 מעשית. הוא אמר לו ככה, בלי להתבלבל, גם אני בן אדם עסוק, ואף על פי כן אני לא אוותר אף פעם על לשבת לארוחת ערב עם רעייתי רבע שעה בכל יום. אני לא אוותר על זה במסירות נפש, כשם שאני לא מוותר על הנחת תפילין. אנחנו מכירים את הוורד שמופיע ביום יום, שבנוגע לחינוך הילדים, חינוך המשפחה, האדם צריך לחשוב חצי שעה בכל יום, כשם שאדם צריך להניח תפילין, ככה בשם הרבי הרש"ב, ככה אדם צריך לחשוב על חינוך ילדיו ובני ביתו, שהילדים ילכו בדרך שמוליכים אותם, המשפחה תלך בדרך שמוליכים אותם. אז הרבי לקח את זה, וזה נורא נורא חשוב שאנחנו נדע את זה, זה לא רק הילדים, כי כשמדייקים ביום יום, אז משמע שזה לא רק הילדים, כתוב שבני הבית זה לא רק הילדים, זה גם האישה. אז הרב אומר שחצי שעה בכל יום, והרב הרש"ב דימה את זה לתפילין, אז גם בתשובה שהרב נתן לדוקטור, הוא נתן לו תשובה שקשורה עם הנחת תפילין. כשם שמצווה להניח תפילין כל יום, אז כך מצווה להקפיד בנושא הזה. אז אנחנו ברוך השם מניחים תפילין של רש"י וגם תפילין של רבינו תם, ויש כאלה שמוסיפים גם שימוש הרבה וגם רעבד, וצריכים לקחת בחשבון שכשם שאתה מניח, כל מי שמניח יותר זוגות תפילין צריך להיות אצלו יותר שלום בית, זה פשוט, כי זה כשם. כשם שזה בתפילין, ככה זה צריך להיות בשלום בית. אז חבדניקים צריכים אצלהם יהיה שלום בית הכי טוב שיש בעולם, הדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות. ומה ההסבר החסידי לעניין? מפני שאישה זה בחינת מלכות. והאיש הוא בחינת זעיר אנפין. זעיר אנפין זה המידות, והמלכות זה המקבל מהמידות. ואנחנו יודעים שמלכות, לית להם, היא גרמה כלום. למלכות אין מעצמה שום דבר. אז מה יש לה? יש לה מה שהיא קיבלה מהזעיר אנפין. אז הרבה פעמים הבעל, הוא לא מרגיש שהוא מלא, הוא מרגיש שהוא ריק. אבל האמת היא שביחס לרעייתו, הוא הרבה יותר מלא ממה שהוא יכול לדמיין שהיא, זאת אומרת, היא נמצאת במצב הרבה יותר נזקק ממנו, היא זקוקה לו כמו אוויר לנשימה, שייתן לה איזה שהם נקודות חיות, איזה שהם נקודות של שמחה, איזה שהם נקודות של טעם בחיים. לפעמים חסר לה, וזה יכול להיות חסר לה, אפילו חסר לה מאוד. ואני חוזר שוב, זעיר אנפין לא מודע כמה המלכות זקוקה לו, כמה המלכות צריכה חיזוק, ואם היא לא מקבלת את החיזוק הזה, אז היא מרגישה ריק בתוך הלב, היא מרגישה איזושהי ריקנות מאוד מאוד לא פשוטה, מאוד מאוד לא. ולכן, האדם חייב, כמו שאומרים,
לקחת את הדברים האלה ברצינות, ללמוד מהרבה, שיש דברים שאתה לא תוותר עליהם, יכולים לעבור ימים שלמים, שבני זוג שמדברים, הם חושבים לעצמם, לא יוצא לנו בכלל להיפגש, לא יוצא לנו בכלל להחליף מילה. אבל צריכים לדעת שכל פעם שאתה לא נפגש ואתה לא מחליף מילה, אז באיזשהו שלב זה אחר כך, אני לא רוצה להשתמש כאילו במילה הזאת, אבל ברחוב אומרים, זה אחר כך מתנקם בך. אחר כך אתה צריך לשלם על זה, הרבה מאוד צריך לשלם על זה. והחסידים, חסידים בדורות הקודמים, היו לוקחים את המשנה במסכת אבות, המשנה אומרת באבות, סייג לחוכמה, שתיקה. אז החסידים היו מסבירים, סייג זה גדר, סייג זה, זה, זה דבר שהוא כאילו חוסם, חסימה, הרחקה, כמו שחכמנו זיכרונם לברכה עשו הרחקות, הרחקות דרבנן, כל מיני שלא נבוא לידי העבירה. אז חסידים פירשו את זה בצורה מאוד מעניינת שהיא לכאורה ממש מונחת במילים. חסידים אמרו, סייג לחוכמה, אם אתה רוצה לעשות סייג שהחוכמה לא תיכנס לך בראש, אם אתה רוצה שיהיה הרחקה של החוכמה מהמלכות, כלומר, שמה שאתה מבין בשכל לא יבוא לידי כלי המעשה, שמלכות זה המעשה, אז תשתוק. כמה שיותר תשתוק, אז הדברים לא יעברו מהחוכמה אל המלכות. ככה חסידים הסבירו את האמרה הזאת של חז"ל. סייג לחוכמה, עוצרים את החוכמה על ידי שתיקה. אתה לא מוריד אותה למטה, אתה לא מגלה אותה למטה. וזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד חזק בכל העניינים שקשורים לבית היהודי. מי שחושב שעל ידי זה שהוא ישתוק והוא יעשה את שלו, עזוב אותי, אני את שלי עשיתי והיא תעשה את שלה ושניים ביחד וכל אחד לחוד, אבל באיזשהו שלב מתברר לו שהבית לא מתקדם מבחינה רוחנית, הבית נשאר איפה שהוא נמצא. ומאיפה זה בא? זה בא, זה נובע כתוצאה מזה שהבן אדם, איך אומרים, הוא שותק. אז חברים, זה, את החוכמה היא להוריד את החוכמה למלכות. ולהוריד את החוכמה למלכות, עושים את זה על ידי דיבור. ובעזרת השם, אני רוצה לדבר על זה בהמשך, מכיוון שאנחנו זוכים לשבת ביום כזה של, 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 של חתונה של הרבי, זה המשכות לכל אחד ואחד בעניינים הזוגיים, המשפחתיים, של השלום בית, בתוך החיים שלו. אז אין ספק שאנחנו חייבים לנצל את ההערות האלה הרוחניות וללמוד מזה איזשהו מסר לחיים. אז שיהיה לחיים לחיים. Ay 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 ay
לחיים, לחיים, לברוך, לחיים. היה יהודי חסידי שגר בירושלים, שמו היה הרב נחום שמריהו ססונקין. היהודי הזה היה רב עוד ברוסיה, ואחר כך עלה לירושלים, והיה משפיע חשוב. אחד הוורטים המעניינים, שהמשפחה שלו מספרת בשם שלו, הבת שלו מספרת שפעם היה איזה יתוש שעמד על הקיר והיא רצתה להרוג אותו. אז אמר לו, אל תפסיקי חיים. הוא חי, אל תפסיקי חיים. זה רק אדם פנימי, עובד השם, יכול בכלל לחשוב בסגנון הזה, לחשוב בצורה הזאת. אל תפסיקי חיים. הרב שמריהו ססונקין זכה, היו לו הרבה יחידויות שהוא נכנס לרבי הרייץ. פעם אחת הוא נכנס לרבי הרייץ ליחידות, והוא אמר לרבי הרייץ כמה וכמה עניינים שקשורים להשפעה והעסק שלו בעבודת השם. אומר לו הרבי הרייץ, תשמע, שמרל, שמרל זה בקיצור שמריהו, שמרל, צריך לצאת לרחוב וצריך לדבר אל הרחוב בשפה שהרחוב מבין. צריך לדבר אל הרחוב בשפה שהרחוב מבין. וכיוון שהוא היה חסיד ששומע הוראה מהרבי, אז הוא מיד מיישם את ההוראה הזאת, יצא מיד לרחוב. ובדיוק הייתה שם איזושהי לוויה של אישה מבוגרת שהוא לא הכיר אותה אפילו. וכשהוא ראה שהלוויה עומדת והולכים שם להספיד, אז הוא ביקש גם כן להספיד. כי הרבי הרייץ אמר לו שכשיוצאים צריך לדבר לרחוב בשפה של הרחוב. והוא הספיד עניינים שקשורים ביראת שמיים, עניינים שקשורים לעבודת המידות. וזה עשה פירות, עשה הרבה השפעה. מה זה נקרא שצריכים לדבר לרחוב בשפה שהרחוב מבין, בשפה של הרחוב? אז צריכים לדעת שהרחוב זה רק סמל. מה זה רחוב? רחוב זה סמל של אנשים כאלה שהם רוצים שתדבר קצר ולעניין. ברחוב אין זמן לשיעורים ארוכים, לא יושבים שם באיזה פרגולה עם אוכל וזה ועם שומעים. הרחוב זה הולכים, עוברים מהר, הם רוצים לשמוע קוד שייתן להם משהו תועלתי לחיים ולהתקדם מעלה. צריך לדבר בשפה של הרחוב. אני רוצה לומר, הבית זה לא הרחוב, אבל ברמה מסוימת ישנה מחשבה שהיא מחשבה של טעות הרבה פעמים אצל גברים, שהם אומרים, אין לי מה לדבר עם אשתי, אין לי מה לדבר איתה בכלל. מה זאת אומרת אין לך מה לדבר איתה? דבר איתה על הקפה נמס שחסר ושאתה הולך לקנות, דבר איתה על החלב, על החמאה, על מה את תדבר? לא, אז אומר, זה דברים שאנחנו גומרים מהר מאוד, אבל אין לי מה לדבר איתה מעבר לזה. אז התשובה היא, אם באמת אתה רוצה לדבר איתה על ספר המאמרים תפרש נונטט, או אולי ספר המאמרים תפרש סמכוו, או אולי על עין בית, אז באמת אתה נמצא בבעיה, אתה לא יכול, אין לך מה לדבר איתה, כי
כי יכול להיות שהיא באמת רוצה לשמוע כל מיני דברים טובים, אבל זה היא תשמע בהתוועדות. אם בעלה היא מחפשת לדבר על דברים אחרים, לא על זה. אז על מה היא רוצה לדבר? על אותה הגדרה של מה שברחוב. דבר דברים שהם עממיים, הדברים פשוטים. דברים שהם נמצאים ברחוב. אבל מה הפשט? אבל אנחנו לא רוצים להיות רחובים, אנחנו רוצים להיות חסידיים. אז מה הפירוש? חסיד, הרב פעם אמר הגדרה מאוד מעניינת. מי זה בן אדם שצריך לשבת בכולל וללמוד? איך תדע? אדם מחפש פרנסה, הולך לכולל, איזה סיבה? לא. מי זה בן אדם שבאמת צריך לשבת בכולל וללמוד? הרב אמר הגדרה. אם אתה הולך ברחוב, אתה רואה כלב. אז אתה מזכר במשנה שמדברת על מסכת כלאיים בסוף, היא מדברת על ההבדל בין הכלב לזאב. האם הם כלאיים זה בזה, לא כלאיים זה בזה. אתה רואה בד, אתה נזכר באיזה הלכה בדיני שעטנז. אתה רואה פרה, אתה נזכר בסוגיה אם מותר לחלוב אותה בשבת או אסור, ואיך עושים את המחירה לגוי. אתה רואה גוי, אתה נזכר בגוי של שבת. מה, אתה רואה גוי בכלל? אתה רואה את השבת שבגוי, אתה רואה את הגוי, אתה רואה? זה אדם כזה שכשהוא לומד משהו, אז הוא מוריד אותו והוא מלביש אותו בתוך ענייני עולם הזה, הוא מלביש אותו בתוך הגשמיות של העולם הזה. זה אדם צריך לשבת בכולל, כך הרב אמר. כשאתה מדבר איתי על הרחוב ולהביא את הרחוב הביתה באופן חסידי, אתה צריך להסתכל במבט חסידי על הרחוב. אתה צריך להסתכל על כל דבר שאתה רואה ואתה שומע, איזה הוראה בעבודת השם אפשר ללמוד מזה. והטבע של האישה, שהקדוש ברוך הוא עשה אותה יותר נשלטת מהרגש מאשר על השכל, והאישה אוהבת שאתה תסביר איזשהו דבר שהוא קשור באיזושהי צורה גם לנפש, לרגש, אז אתה תצטרך לאמץ קצת את הראש שלך, לחשוב איך אתה מדבר בשפה שזה יעניין אותה. זה לא חוכמה שאתה תבוא ותגיד לה, מנהג חב"ד שעושים ככה וככה, וזה שאת כל היום בפלאפון זה בכלל לא מוצא חן בעיניי, שרה אמנו לא הייתה עם הפלאפון, אז היא תענה לך כמו שנשים שיודעות היום לענות, שלשרה אמנו לא היה פלאפון, אבל אם היה לה, מי אמר לך שהיא לא הייתה מדברת כל היום בפלאפון? ואיך אומרים, אתה תישאר תמיד חייב, משום שתשעה קבין של דיבור ירדו לעולם, 10 קבין ותשעה נטלו נשים, ואמר לי פעם נהג מונית, החבר'ה, איך אומרים, בכבישים חושבים שהם ינצחו אותי, אני מלך הכביש, אני כל היום על הכביש, אז מה אתה חושב שתנצח אותי? אישה כל היום מדברת, היא נמצאת בתוכנית הכל דיבורים כל הזמן, אז מה אתה חושב שכשיבוא מצב שאתה תצטרך להתעמת איתה בדיבור, היא לא תצליח לייבש אותך, תצליח לייבש אותך כפל כפליים, אז מה? אז זה לא, איך אומרים, הדו שיח הקצבי הזה של הפינג פונג של השיחה. אתה צריך להביא איזשהו דבר שהוא ייתן לה, לא חשבתי על זה, איזה בעל חכם יש לי. איזה בעל שנתן לי איזושהי נקודה שלא שמתי לב אליה. אם תחזור על היערה מליקוטי סיכס כמו שהיא כתובה, כמו שהיא, ספק אם אתה תחשוב שאתה חכם, אבל היא בטח לא תחשוב ככה. אבל אם אתה תחזור על איזשהו דבר שיוצא מתוך הליקוטי שיחות, אבל הוא מתלבש בתוך גדרי העולם, והרבה אנשים לא יודעים את זה, לא תופסים שזה הנקודה, אז היא תקבל את הדברים בספר פנים יפות, ואז היא תקבל, ואז היא גם כן תשתנה. אז היא אז בעצם מה נדרש? נדרש לעשות מה שהרמב״ם לימד. הרמב״ם לימד בפירוש המשניות שלו במסכת מאי, הרמב״ם כותב שם הגדרה, למה האדם שמקפיד על תרומות ומעשרות, התורה קוראת לו בשם חבר. חבר. והאדם שהוא לא שומר, לא מקפיד על תרומות ומעשרות, הוא נקרא עם הארץ. לפי ההגדרות האלה זה יכול להיות שהעם הארץ הזה הוא נורא אינטליגנט, הוא פרופסור באוניברסיטה, רק הוא לא מקפיד על המעשרות, אז הוא נקרא עם הארץ. והחבר יכול להיות שהוא לא כזה גאון מבחינת ה-IQ שלו, אבל הוא חבר כי הוא שומר מעשרות. אז שואל הרמב״ם, מה זה ההגדרה הזאת? בפירוש המשניות הוא אומר ככה, החבר נקרא חבר כי חברתם זה לזה נאמנה. מה זה חבר? כשהוא מתעסק עם החברים שלו בימין ומשמאל, אז הוא נאמן להם, יש לו נאמנות. מה זה נאמנות?
אז מוסבר הרבה פעמים בחסידות שנאמנות זה עקביות. אתה הולך לאורך כל הדרך באותו קו. אתה נאמן לשני במה שהשני צריך. לא במה שיש לך, אלא במה שהוא צריך. זה נקרא חבר. אז אומרים, בחב"ד אומרים ככה, שיש צדיק מתפלץ, צדיק שיושב בפרווה, מעיל פרווה. מה פירוש המשפט הזה, צדיק בפרווה? אז אמר לי פעם יהודי חסיד, שאלתי אותו, מה זה הצדיק עם הפלץ הזה? מה זה, אתה רואה כל מיני אנשים שלבושים עם פרווה, אבל לא לזה התכוונו, התכוונו למשהו רוחני. אז אומר לי ככה, אדם שכשקר בחוץ, הוא הולך ולובש מעיל לעצמו, במקום להדליק את התנור לכולם, זה נקרא צדיק מתפלץ. הצדיק עם הפרווה זה סמל של אדם שכשמשהו לא מסתדר הוא הולך ומציל את עצמו, הוא הולך ועוזר לעצמו. וזה בדיוק ההגדרה שאנחנו מדברים על חבר. חבר זה אחד כזה שהוא נאמן, והוא הולך ומחפש איך הוא יכול לעזור לשני. עכשיו הפסוק בתנ"ך כתוב על האישה והיא חברתך, ואשת בריתך, זאת אומרת, הלשון של התנ"ך, איך הוא קורא לקשר שבין בעל ואישה? חברים, חברתך, זה הלשון. אז אם זה חבר, זה הפירוש הוא שכל דבר שאתה עושה לעצמך, אתה חושב, אולי זה יעניין אותה גם כן. עכשיו, זה מה הפשט? הפשט הוא שאם יש משהו שתפס אותך, חבר אמר לך איזה ידיעה, שקראת איזשהו דבר, שמעת בבית הכנסת או במקווה, או בהתוועדות, דבר שמאוד מאוד ריגש אותך, מאוד מצא חן בעיניך, מאוד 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 שינה את ההסתכלות שלך, אז תיקח את הדבר הזה, תצרוב אותו בזיכרון ותגיד שאת זה אני מביא הביתה ואת זה אני הולך להגיד לאשתי. אותי זה עניין, אז אני רוצה שזה יעניין אותה גם כן. אז אתה לא צריך להיות גאון גדול, אתה צריך רק לתת את תשומת הלב, להיות נאמן למה? לחשוב לא רק על מה שעשה לך שמחה, אלא מה שיכול לעשות לכמה ביחד. אומרים, מה הפירוש בן אדם, מנש? מה זה מנש? מה זה בן אדם טוב? בן אדם טוב זה שהוא יודע להצטער בצערו של הזולת. מה זה מלאך? מלאך זה מי שיודע לשמוח בשמחתו של הזולת, שזה בוודאי קשה יותר מבחינת התיקון הפנימי של המידות, הרבה יותר קל להתעצב בעצבו מאשר לסמור בשמחתו. מה זה חסיד? חסיד זה מלאך בן אדם. זה גם בן אדם, הוא מצטער בצערו של הזולת, והוא גם שמח בשמחתו של הזולת, והוא רואה בזה תכלית. אז זה פשוט, לדעתי, זה רק מילה אחת. זה עניין של תשומת לב. יש לנו הרבה מה לדבר, ויש לנו הרבה מה לשנות בבית, ויש לנו הרבה דברים שאנחנו יכולים לבנות ביחד, אבל זה חייב להיות שאתה נמצא בתשומת לב. עכשיו, יש פה בעיה מאוד קשה. אנחנו אלופי העולם בביקורת. אז אם זה כבר משהו לדבר, זה רשימה ארוכה של דברים שהם צריכים תיקון. אני רוצה לספר לכם שהיה פעם שהרבי שלח מברק לארץ הקודש. היה יהודי שקראו לו הרב בנימין גורודצקי. הוא היה ממש בא כוח של הרבי. אתם יודעים, יש שליח של הרבי, אבל יש בא כוח שזה כאילו איזה סוג מיוחד של עוצמה, שהוא בשם הרבי יכול לעשות, לנהל הרבה דברים, ובמדינות שונות. ובאמת הרב בנימין הזה היה נוסע ממדינה למדינה בשליחויות חשאיות, כל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים, ודברים סודיים ונסתרים. ופעם אחת, כשהוא ביקר פה בארץ ישראל, אז הרבי שלח לו מברק. מברק, תוך כדי שהות שלו פה. ובמברק היה כתוב ככה, שמעתי, מברק זה מילים קצובות וקצרות, שמעתי שהערבים מתפרעים בהר הזיתים ורוצים לסלול שם כביש. תבדוק אם נכונה השמועה, נקודה. ואם ככה במברק זה היה הולך, נקודה, גם זה היה נספר. ואם זה נכון, יש צורך להרעיש על הדבר. אבל
יש להיזהר שלא אתה תעשה את זה, כדי שלא יפריע לשליחויות האחרות שאתה צריך לעשות שם בארץ ישראל. מה הרבי מלמד במכתב הזה, במברק הזה? אתה לפעמים צריך למחות דברים נורא חמורים, כבוד הנפטרים, כבוד המתים, זה דברים מאוד חמורים ביהדות. אתה צריך למחות, לפעמים אתה צריך לעשות את זה בכל רעש גדול, אבל מצד שני, היד צריכה להיות על הדופק. למה? משום שכל פעם שאתה צועק משהו בספירת הגבורה, כל פעם שאתה צועק משהו בכוח של נגד, תמיד, תמיד, תמיד יכולה להיות פה יניקת החיצונים. מחסד אין יניקת החיצונים. מגבורה יש, חסד הקליפה, אבל מחסד של קדושה אין יניקת החיצונים. מגבורה, אפילו של קדושה, יכולה להיות נקיית החיצונים. הרבי אמר את זה פעם על עצמו. שאלו אותו, למה אתה נמצא רק בתנועה של חסד? אתה רק מקרב, אתה רק בזה, אתה רק בזה. ואילו החותן שלך, הרבי רייץ, היו פעמים שהוא השתמש במידת הגבורה, ולא סתם במידת הגבורה, אלא במידת הגבורה חזקה. הרבי הרייץ לפעמים היה מאיים על אנשים מסוימים, לא תינוקות שנשבו, אבל אנשים ששנו ופרשו, היה יכול לאיים עליהם בחיים ומוות אם הם לא יחזרו למותיו. בשיחות יש דברים מאוד מאוד, מה שנקרא, דברים קשים כגידים מהרבי הרייץ. למה אתה אצלך לא רואים את התנועה הזאת? אז הרבי אמר משפט שאנחנו בתוך חסידים בכלל לא מבינים אותו. לא מבינים אותו, אבל הוא אמר אותו. הוא אמר, מפני שהוא היה רבי בן רבי, אז הוא יכול לעשות גבורה ולא יהיה יניקות מזה. אני רבי אבל לא בן רבי, אז אני לא נוגע בגבורה, אני רק בחסד. מה למד אותנו הרבי עלינו? אנחנו בוודאי שככה. אנחנו אין לנו כוח לבוא בגבורה ולהיות בטוחים שלא תהיה מזה חס וחלילה יניקה של חיצונים. אז לכן הדרישה שהיחס בבית יהיה יחס של חסד, לא יחס של גבורה. ואם חס וחלילה יש איזשהו צורך לעשות איזשהו עניין של גבורה, אז כמו שאומר הרבי שם על הרב בנימין גורודצקי, צריך לחשוב טוב איך שלא יצא מזה איזשהו משהו לא טוב, שלא יהיה מזה חס וחלילה איזשהו קלקול. מכיוון שכשמדברים על דברים של גבורה, צריכה להיות זהירות יתרה. אז אנחנו קודם כל נגיד לחיים, ואנחנו נאחל לעצמנו שאנחנו נדע לנווט את הבית בחסד, חסד אמיתי. והיחס שלנו אחד לשני גם כן יהיה בתנועה של חסד, תנועה של אהבה. וחסד לפעמים צריך להיות, צריך מאוד משתדל בו, מכיוון שאתה גם רוצה חסד, אבל אתה גם רוצה לשנות את הבני אדם, אז זה לא פשוט. אז לחיים לחיים, ונראה עוד מעט איך אפשר לשנות גם עם חסד, לחיים לחיים.
תילי לילה אילם, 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 היי לילה היי תירי לילה היי לילה היי לילה היי תירי לילה היי לילה היי לילה
לחיים, לחיים. שמעתי פעם וורט של אדם פנימי עובד השם, שהוא אמר פעם ברגע של של גילוי. בדרך כלל אנשים פנימיים לא מגלים. ברגע של גילוי הוא אמר פעם, שהיה לו פעם עם אחד מהמשפחה, הוא אמר אחד מהמשפחה, אבל כולם ידעו שזה אשתו. היה לו עם אחד מהמשפחה שכל הזמן לא שפט את הדברים נכון. לא ראה את הדברים, לא ראה את עצמו. אדם שלא רואה את עצמו, אני אתן המחשה לזה. היה, מספרים על איזה אדמור אחד שהיה לו חסיד, שהיה דבוק מאוד בכל אמרה שהאדמור הזה אמר, הוא היה ממש חוזר עליה ורושם אותה לעצמו בפנקס מיוחד. הוא אהב את הוורטים של האדמור שלו, של הרבה שלו. והרבה שלו שם לב שכל פעם שהוא אומר איזושהי אמרה, אז החסיד הזה אומר, איי איי איי, איזה אמרה יפה, איזה עניין, איזה יופי. והוא רץ לרשום את זה, אבל בפועל הוא לא משתנה, לא קורה לו שום דבר. אז הוא ניסה להגיד לו כל מיני וורטים שינסו לשנות אותו, וזה לא הלך, הוא המשיך לרשום. יום אחד האדמור שלו אמר לו, כתוב בתהילים, זה צירוף של שני פסוקים, במה שנקרא פוילישה טוירס, זה הרבה פעמים מצוי שמחברים שני פסוקים ביחד. אז הוא אמר לו ככה, כתוב בפסוק, שמעו אמרי כי נעימו, כמו פולח ובוקע בארץ. אז הוא אומר, יש פעמים שבן אדם לוקח כל מיני וורטים שהוא שמע, והוא עושה איי איי איי, והוא כבר חיכה את האיי איי איי שאותו אחד עושה, אבל זה כמו פולח ובוקע בארץ, זה כמו שלקחת איזשהו גרעין מיובש, שמת אותו בתוך האדמה שהוא לא מצמיח שום דבר, לא יוצא ממנו שום דבר. אז החסיד הזה עשה איי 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 ורץ לרשום ולא יצא מזה שום דבר. שום הסימון עם כלום. אז אומר אותו חסיד, איך אומרים, יש לו לפעמים שאשתו היא נמצאת בתנועה שאת עצמה היא לא רואה, היא יכולה לדבר, כל מידה טובה, הוא אמר את זה יפה, הוא אומר, כל מידה טובה שמספרים בסיפורים, כל מידה טובה שאומרים, בדיוק כמו שאני עושה, הוא עושה בדיוק ההפך, אבל הוא, בדיוק כמו שאני עושה, וזה בדיוק כמו ש... מה שאני לא עושה להסביר, זה לא הולך, כמו אותו אחד שהרבא שלו לא הצליח להשפיע עליו. הוא אומר, היה פעם אחת שאמרתי למש, חשבתי הרבה איך להעביר לרעיון, וחשבתי על צורת המחשבה והלב והנפש והמוח וזה, והצלחתי. זה נורא סקרן אותי. מה אמרת לה שזה השפיע? פתח לה את הלב, שהיא לא יכולה, זאת אומרת, שיש לה גם נגיעות וזה. אז הוא אמר לה וורט, שהוורט הזה הוא יפה לכשעצמו. הוא אמר לה ככה, יש לנו ראש השנה על האילן, שזה בתתוו בשבט. יש לנו ראש השנה לפירות האילן, שזה בחג השבועות. עצרת, זה ראש השנה, אומרת המשנה, לפירות האילן. זאת אומרת, יש אילן ויש פירות האילן. זאת אומרת, תשימי לב דבר נורא מעניין. בחג השבועות יש בעם ישראל הרבה שנוהגים לשים פרחים וענפים בבתי הכנסת ובבתים. זאת אומרת, תראי, חג השבועות זה לא חג של האילן, של הענפים. זה חג של פירות האילן. ולא ראינו ששמים פירות, שמים אילנות. תתוו בשבט, מה יושבים אוכלים בתתוו בשבט? פירות. אבל זה בכלל לא שייך לפירות, זה שייך לאילנות. זה חג לאילנות, לא לפירות. וזה נפקמין על ההלכה בהרבה דברים. אז כאילו, מה זה העניין? אז אמר לה שאני חושב שהראש השנה לאילן לא יכול לשבח את עצמו. הוא משבח את הפירות.
והראש השנה לפירות לא יכול לשבח את עצמו, כי הוא נוגע בדבר. אז מה הוא משבח? הוא משבח את האילנות. כי האדם את עצמו אף פעם לא רואה נכון, ולא שופט נכון, וכולו וכולו. הוא אומר, היא הלכה לישון, זה היה טו בשבט, הם הלכו לישון בבורט הזה, היא אומר, היא קמה בבוקר, היא אומרת לו, אברהם, אתה יודע מה אני חושבת? אני חושבת שגם אני צריכה להתחיל להתנהג כמו האילנות, וכמו הראש השנה לאילנות, והראש השנה, איך אומרים, שמישהו אחר יגיד, לא שאני אגיד. אולי אני נוגעת בדבר, כמו האילנות, כמו הזה. ופה יש עוד רעיון פה במה שהוא עשה. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים על ילדים. כשילדים עושים משהו לא כל כך טוב, קשה להם לשמוע את זה וקשה להם לקבל תוכחה. הרבה פעמים כשאתה מעביר את המסר לילד שלך, אם אתה תעביר אותו באופן כאילו זה היה על מישהו אחר. אז אתה מספר את זה על מישהו אחר, זה קל לו לשמוע את זה, הוא מכיל את זה, הוא מקבל את זה. ועוד מעט נראה שהרבי רייץ עשה מזה ממש שיטה, אבל קודם כל, אני יכול להגיד לכם שאני ניסיתי את זה בעצמי. הייתי מספר לילדים שלי סיפורים עליהם. הם שואלים אותי, זה אני? לא, לא אתה, לא אתה. הייתי משתמש אפילו בשמות שלהם. היה איזה ילד אחד, קראו לו מנדי, זה מנדי אני? לא, לא. היה ילד אחד, קראו לו יוסי, זה יוסי אני? לא, אחד אחר. והסיפור היה בול עליו. אבל הוא שמע את הדברים, והוא קיבל את זה בזה בפנים יפות. כי לא העמדת אותו, כמו שאומרים, בפינה. ואני בדקתי, ואני אומר לכם מניסיון אישי, זה משנה. זאת אומרת, הילד משתנה כתוצאה מהסיפור הזה. אתה יכול להגיד לו 1,000 פעמים ישירות והוא לא ישתנה, וכשאמרת לו את זה סביב, אז הוא משתנה. עכשיו, איפה הוורט? הוורט הזה מופיע באגרות קודש של הרבי רייץ בחלק י"ב. הרבי רייץ נתקל בבעיה חדשה. עד עכשיו היה ברוסיה, זה סטייל מסוים. אתם יודעים, כל מקום האדמה משפיעה על האנשים שגרים שם. אמר לי פעם זואולוג, להבדיל, שאפילו השימפנזות שונות, אם הם פה, או הם בארצות הברית, או ברוסיה, האדמה משפיעה עליהם. אז בני אדם זה בוודאי, המדרש אומר, יש ארץ שמגדלת חכמים, יש ארץ שמגדלת טיפשים, יש... אז הרבי רייץ היה ברוסיה, אחר כך הוא הגיע לארצות הברית, אז כמו שאומרים, מתחדש לו ילד אמריקאי, מציאות חדשה. זה ילדים שגדלו, גם באותם השנים, הם גדלו יחסית רגוע, לא עם בריחות ממקום למקום. הם לא חיו את הפחד כמו הילדים ברוסיה, והם לא חיו את המלחמה כמו ילדים באירופה. הם ידעו מה שקורה, אבל הם לא חיו. אומר הרבי רייץ, צדקת פרזונו, צדקה עשה השם איתנו, שהוא פיזר אותנו בין האומות, וגם אלה שסובלים במקום אחד, מקום אחר לא. הקורונה דילגה על המאמר חזל הזה, דרך אגב. אז כאילו, תפסה את כולם. אבל ברעיון, יש הבדל בין בחינה לבחינה, למקום למקום. אבל הילדים האמריקאים, וזה אחר כך סיפר לי את זה גם, שמעתי את זה בהתוועדות פעם שהרב גרונר, הוא גם סיפר, הוא אומר, אנחנו היינו ילדים, האמריקאים. אנחנו לא חיינו את מה שקורה. מה הרבי רייץ אמר? הוא אמר למלמדים והמחנכים, והוא כותב את זה שם במכתב, אתם צריכים לספר סיפורים. שני סוגים של סיפורים. קודם כל סיפורים על אנשים גדולים שעשו דברים יפים ונפלאים, זה ועשה טוב. ב' תספרו על הילדים שסובלים בכל מיני מקומות אחרים בעולם, שהם ידעו, הוא ביקש שיהיה 10 דקות ביום, כל יום, סיפורים על מה שקורה במקומות אחרים. איך אלה טוב להם, איך אלה קשה להם, איך אלה מתמודדים. ואומר הרב גרונר שזה שינה אותנו מן הקצה אל הקצה. כשאתה רוצה לשנות דברים בבית, ואתה רוצה לשנות את הדברים בבית לא באופן של מלחמה וביקורת. מצד אחד, יש דברים שאתה היית רוצה שהבית ירכוש אותם, כמו שאומרים, תכונות, מידות, הנהגות חסידיות שיכנסו לבית שלך. וישנם דברים שהיית רוצה שיסתלקו מהבית שלך. שני סוגים, סור מרע ועשה טוב. אתה צריך לחפש סיפורים. דוגמאות. למשל, לפני כמה שנים, קם איזה גביר אחד בארצות הברית, והוא אמר דבר כזה, אני מוכן לתת לבחור שביום חתונתו מוכן להיבחן על כל הש"ס בעל פה,
אני מוכן לתת לו קש, $20,000 מתנת חתונה. הוא פרסם את זה בארצות הברית, מי שרוצה שיבוא. ובאו, היו כאלה ועמדו במבחן יפה, וקיבלו את הכסף. הדבר המעניין היה, זה שכל אלה בלי יוצא מן הכלל שיכלו לעמוד במבחן הזה, לא היה להם פלאפון אפילו. אני לא מדבר איתכם לסיפור מהחמש שנים האחרונות, זה היה לפני 10 או 15 שנה, פלאפון אפילו לא היה להם. פלאפון פשוט. אז לקחתי את הסיפור הזה פעם, וסיפרתי את זה לבחורים באיזו התוועדות. זה מאוד עורר אותם. אני לא אמרתי להם אף מילה עליהם. רק סיפרתי להם, תראו, בן אדם יכול להגיע, בחור ישיבה, מה, כמה הוא צריך את הפלאפון? אבל אם הוא נמצא בתנועה של לימוד, והוא לא מונח בזה, אז ההצלחה שלו בלימוד היא 10 תמונים. זה קנה אותם. סיפור משנה. אז כשאתה רוצה לשנות משהו בבית, אתה צריך להעביר את המסר, ואתה לא צריך לפחד גם ממסרים כאילו שהם כאילו מוסר, אבל אתה לא אומר אותם כמוסר. אתה מספר סיפור. ברגע שאתה סיפר את הסיפור, הדברים נשמעים טוב, וחלק מהמסרים שצריכים להעביר, זה בדור שלנו, זה בוודאי ככה. אומרים בשם פועל של צדיקים, שכשהדור הזה שלפני ביאת משיח, יהודי, ברוך השם איך אומרים, זה לא יתקיים ב-100% מה שהם אומרים, אבל הרעיון קיים. יהודי שישמור ויהיה אדוק בתמירת תורה ומצוות, אז לא יהיה לו כל כך הרבה, לא יהיה לו כל כך הרבה כאלה שימחאו לו כפיים. אבל בן אדם שיהיה בתנועה של לעשות מה שבא לי, כולם יחזיקו לו אצבעות. תשמע, זה דבר שתופס. אתה צריך לפעמים לבוא ולתת לאנשים שנמצאים סביבך להבין שההנהגה שהיא אפך יראת שמיים, אפך קדושה, אפך, היא מביאה לבן אדם פחות שמחת חיים. היא מביאה לבן אדם פחות עושר, פחות רגיעה. היא מביאה לבן אדם פחות קשר טוב עם הילדים שלו וכיוצא בזה. צריך לפעמים לדבר על השלילה גם כן, אבל בצורת סיפור. אתה לא מדבר נגד אף דבר, אף אחד. אתה רק אומר שיש כאלה שזה ככה וככה וככה וככה, ובאיזשהו מקום הם נפסדו, זה לא היה לטובתם, זה היה לרעתם, הם הרגישו כמו שאומרים, שזה לא מקדם אותם לשום מקום. ואני חושב שאם אנחנו ניקח את זה לתשומת הלב, יהיה לנו מאוד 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 קל בתוך המסגרת הביתית שלנו להשפיע ולהשפיע דברים טובים ודברים משמחים ובצורה חיובית. וכאן אני מגיע לעוד נקודה. תשמעו, אם אנחנו מתבוננים, אנחנו נהיה חייבים להודות שיש ירידת הדורות. אנחנו לא מחפשים להשפיל את עצמנו, אבל יש ירידת הדורות. יש דבר כזה. המושג הזה קיים. כאשר בן אדם היה פעם שומע לא, אומרים לו לא, הוא לא היה מתרסק, הוא לא היה נופל מכל המדרגות. היום האנשים הם מאוד מאוד רגישים, מאוד מאוד רגישים. וכשאתה אומר להם לא, לכן הרבה פעמים צריכים לדעת, לראות וגם ללמד, לראות את הדברים בצורה אחרת. היה יהודי אחד שנכנס לרבי ליחידות. אתם יודעים, אצל הרבי, ביחידות, היה כפתור זמזם. הוא היה תחת השולחן. במקום שהברך אפשר להרים אותה, וכשאתה מרים אותה, זה נלחץ. כשהרבי היה לוחץ על הזמזם, הבן אדם שישב מולו לא הרגיש בזה, אבל זה היה סימן שהמזכיר צריך להיכנס, ובעברית יפה, לשחרר את הבן אדם הזה הביתה. עכשיו למה? מכיוון שהיו אנשים כאלה, באותם זמנים שהרבי קיבל ביחידות, היו אנשים כאלה, שאצלהם להיכנס לרבי ליחידות זה היה להגיד לו מה הוא צריך לעשות. תתפלו לשמוע. להגיד לו, להסביר לו, אולי לעזור לו. היו כאלה אנשים, הרי אתם יודעים שאין דעותיהם שוות. אתם יודעים שיש כל מיני רמות והדלת פתוחה. אתה מזמין תור, אתה נכנס. אז היו כאלה שאיך אומרים, הם באו להסביר, אז הרבי שמע אותם, ואחרי שהוא שמע אותם הוא נתן להם
איך אומרים, אמר להם ברכה, והמזכיר הוציא אותם החוצה, כי הם גמרו את הזמן. עכשיו, כדי שהם לא יבחינו בזה, אז היה זמזם כפול. הזמזם שמזמזם כל הזמן בחדר, כל הזמן, וזמזם שמצפצף בחדר של המזכיר. עכשיו, ברגע שהרב לחץ, אז נשמע זמזם. אם לא היה זמזום מתמידי בחדר, אז הוא היה יכול לשמוע שיש זמזום, אז הוא היה יכול לדעת שהרב הוציא אותו, זה לא היה לו נעים, הוא היה מתבייש. אז ככה היה זמזום קבוע, ואף אחד לא מזהה שום דבר, והוא יכול, כמו שאומרים, לתת הצעות לעוד אנשים, לא רק לרבי. אז היה פעם שיהודי אחד נכנס ליחידות מאוחר מאוד, וכשהוא נכנס, הוא התחיל, ביידיש אומרים דרשנן, הוא התחיל לתת דרשות לרבי באריכות, עוד מעט 4 לפנות בוקר, ואיך אומרים, איך אומרים מה זה, אבל הוא צריך אולי לחנך מישהו אחר, אבל לא את הרבי. אז נכנס המזכיר, אני לא יודע אם הרבי אז עשה עם הזמזם או לא, אבל המזכיר נכנס, ושלף אותו, ניסה לשלוף אותו החוצה. והרבי ראה עליו שהוא מאוד מאוד נפגע, שאותו בן אדם נפגע. אז הרבי אמר לו, רבי פלויני, המזכיר לא בא לסלק אותך, הוא רק בא להגיד לך שתבוא פעם אחרת. הוא לא בא לסלק אותך, הוא בא להגיד לך שתבוא פעם אחרת. תדעו לכם שכל מטבע אתה יכול לראות אותו בשני צדדים. מישהו יכול לירוק עליך, ואתה יכול להגיד שהוא בסך הכל רצה לשטוף לי את הפנים. וזה תלוי בך איך אתה מסתכל. עכשיו, פה זו נקודה מאוד חשובה. ככל שהאדם הוא יותר חזק נפשית, יש לו כוח להסביר את הדברים באופן חיובי. ככל שהבן אדם חלש נפשית, אז כל ככה שיעשו לו, יגלגל אותו בכל המדרגות. ופה הנקודה שאני אומר אותה בשקט שלא ישמעו. פעם הגברים היו בבית חזקים, לא רק חזקים פיזית, גם חזקים נפשית. אז אם משהו האישה אומרת לו, לא רוצה, לא בא לי, לא מסתדר לי, איך אומרים? בסדר, מה, יש לו עוד דברים בחיים. יש לו ליקוטי תורה למשל, יש לו טניה, יש לו שס, יש לו איפה ברנגן, יש לו עולם ומלואו, אז היא לא הסכימה במשהו איתו. הוא ממשיך לחיות כמו גבר, הכל בסדר. הוא יכול לחזור הביתה אפילו לתת חיוך, לא קרה כלום, בסדר, לא רוצה, לא רוצה. כל אחד, איך אומרים, איש באמונתו יחיה, כאילו לא קרה כלום. אבל היום הפיזי קצת נחלש, וביחד עם זה גם הנפשי. ואז אם יש משהו שלא מסתדר לך 100%, טרח, אתה מתגלגל בכל המדרגות. אז בא הרבי ואומר לך, היא לא אמרה לך שהיא לא רוצה, היא רק אמרה לך שתבוא פעם אחרת. אדם צריך לדעת להסתכל על המבט, על המצב, גם כן בצורה אחרת, בהסתכלות אחרת. לא יכול להיות שאתה, בפעם היו אומרים, אל תשים את כל הביצים בשקית אחת. לא יכול להיות שכל האישיות שלך וכל המהות שלך תלויה בקריצת עין של הבן אדם שיושב שם בפינה. אתם יודעים מי היה כזה? המן היה כזה. 99% מהעולם משתחווה לו, והוא שם את המבט שלו על זה שמרדכי לא משתחווה. סתם איזה זקן יהודי שכבר עבר עליו הכלח, אז הוא החליט לא ישתחוות אליך. אומר מואמן, וכל זה איננו שווה לי. שום דבר. למה? כי הוא היה חלש נפשית. הוא היה מרוסק. אז הוא לא מודה ולא מסכים איתי, ולא הולך, ולא זה, אז הוא מאבד את כל ההשתנות, הוא לא יכול, אין לו לאן להתקדם קדימה. חס וחלילה, בן אדם אף פעם לא יכול להיווצר מצב שאיך אומרים, אני צריך לקבל כוחות מאשתי. אני צריך לקבל, לא, בסדר, זה טוב שאחד מחזק את השני, אבל שכל מבנה האישיות שלך יהיה, איך אומרים, אתה מסכן עליה, צריך לקבל ממנה חיזוק. היא צריכה לקבל ממך חיזוק. גברים אייקה. היקם, העולם הגברי, הוא נעשה כאילו כזה עולם כזה שפתאום צריך איזשהו, מה קרה? מה קרה? פעם אנשים הסתדרו יפה מאוד, הסתדרו ב-100%, מה קרה פתאום? מה אתה עושה? האדם צריך ללמוד להסתכל על הדברים באופן טוב, באופן נכון.
וברגע שאתה לוקח את הדברים בפרופורציה הנכונה, עם העוצמה הנכונה, אז אתה באמת לא נופל מכל המדרגות, ואתה באמת לא. אבל בכל זאת, כשאתה רוצה להגיד משהו שמפריע לך, כשאתה רוצה להגיד משהו שכואב לך, אז כמו שאמרתי קודם, אתה תחפש את הטיעון שהכי מתאים לנפש של הבן אדם שעומד מולך. אתה לא יכול להגיד מה שיש לך על הלב. הישראלים הם בעייתיים בזה. אני דוגרי, אתם יודעים מה ההגדרה של דוגרי? דוגרי זה שהוא אומר מה שבא לו, איך שבא לו, בלי להתחשב באחרים. זה אנטי שלום בית. להגיד מה שבא לך ואיך שבא לך, זה אנטי שלום בית. המחשבה הנכונה צריכה להיות זה שאתה מנסה להתאים את מה שאתה אומר ב-100% לאדם שעומד לפניך, שהוא יהיה כלי לעניין. ואז אם אתה אומר את הדברים בצורה, אתם יודעים כמה יהודים באו לרבי ואמרו לו, תקבל את הנשיאות. אז הוא אומר להם, מה אתם חושבים שמם שין, זה ראשי תיבות של השם שלו, רבי, אתם חושבים שאני זה וזה, ולכל אחד הוא אומר, מה באת לרבי עם חליפה קצרה, כל מיני. אבל היה אחד שאמר לרבי טענה שעל המקום הרבי נכנע, על המקום נכנע לו. למה? כי אתה אומר טענה שהיא מתאימה לבן אדם הזה, זה עובד. מה הוא אמר לרבי? הרבי אמר לו, לא, תיסע לאוהל. תיסע לאוהל, אל תבוא אליי, תיסע לאוהל. מה זאת אומרת? אבל אני רוצה רבי חי. הרבי חי, תיסע לאוהל. אז הוא על המקום הבריק לו ברק, זה סייעתא דשמיא, והוא אומר לרבי, עכשיו אני מבין למה הקדוש ברוך הוא עשה שהקבר של מוישה רבינו לא יודעים איפה הוא, ולא ידע איש את מקום קבורתו. משום שאם היו יודעים איפה, אז יהושע לא היה מוכתר אף פעם, כי היה אומר להם, תיסעו לאוהל. על המקום הרבי קיבל את הפן שלו, על המקום. אתה צריך לדעת מה להגיד ואיך להגיד. אתה מוצא, אתה יכול, אבל אין דבר, אין אדם שהוא לא בר השפעה, אין בן אדם שאתה לא יכול להשפיע. אבל לפעמים אתה צריך לשבור את הראש שלך פעם ופעם, ובלבד שזה יהיה נוגע לך. אם זה נוגע לך, אתה תמצא תשובה. אם זה לא נוגע לך, לא תמצא, ואתם יכולים לראות את זה על עצמכם. דברים שנוגעים לכם, אתם מוצאים פירושים ופירושי פירושים למעלה מטעם ודעת, למעלה מהשגה. אז בא בן אדם ואומר, אבל אני לא יכול, לא יכול, אין, לא מצליח להשתלט, לא יכול, לא יכול. לא מבין, כולה אישה, אתה לא מצליח למצוא משהו שיתפוס את הראש שלה? לא מבין, מה? אתה עם החברים, אתה מתווכח כמו גבר, ועם הזה אתה שופט אותם ככה, ואת אלה אתה מוריד בהתוועדות וזורק עליהם קלמנטינות וביצים וזה, ועם כולם אתה מסתדר, אבל רק את לשתך, אתה לא יודע להסביר לה שהיא תבין אותך. לא יכול להיות. הסיבה היא אחרת לגמרי. הסיבה שאתה חושב, היא צריכה לקבל את זה ככה. אני לא צריך להתאמץ להסביר לה, היא צריכה לקבל את זה, היא צריכה להכיל את זה ככה. וזה לא נכון, זה דבר לא נכון. היא לא צריכה לקבל את זה ככה, והיא לא צריכה להכיל את זה ככה, גם היא בן אדם וגם יש תפיסה של הראש שלה, ואתה צריך ללמוד להעביר את המסר נכון. אז חבר'ה, זה לא רק בין איש לאשתו, זה גם בין אדם לחברו. וזה לא רק בין אדם לחברו, אלא זה גם בין הורים וילדים. זה בכל תחום ותחום. אנחנו צריכים לדעת ללמוד לדבר. הקוצקר היה אומר שצריך ללמוד לדבר in the puppy crying. זה היה הביטוי שלו. דבר לבן אדם, להכניס לו את הדברים בתוך הלב. מתי הבן אדם נכנס עם הדברים בתוך הלב? מתי? כאשר זה באמת נוגע לו, אז הוא מוצא את השפה המתאימה כדי להשפיע, הוא מוצא את החברים המתאימים כדי להשפיע, במקרים מסוימים על אשתו, הוא יכול באמצעות החברות המתאימות, זה הכל תלוי בכמה הוא לוקח את הדברים ברצינות וכמה זה אכפת לו. לחיים, לחיים, שיהיה אכפת לנו, שיהיה סייעתא דשמיא לכל אחד, בגשמיות וברוחניות, אהבה, אחווה, שלום ורעות.
במדרש כתוב
שכל אחד מבגדי הכהונה שהכהן גדול היה לובש, הוא בא לחפר על איזשהו דבר. אומר המדרש שהמעיל בא לחפר על לשון הרע. אומר השלה הקדוש, שזה לא לחינם, זה בהשגחה פרטית, שדווקא המעיל הוא זה שמחפר על ענייני הפה. היום ראינו שכפרה זה ניקיון. לשון קינוח, כן. אז מה העניין של הפה ביחד עם המעיל שלא יקרע? אומר השלה, הפה יש לו תכונה שמתגלשים ממנו דברים, יוצאים ממנו דברים, והאדם צריך לשמור בכפליים, לא יקרע, שלא יצאו דברים שהם לא מתאימים, שהם לא נכונים, שהאדם שעומד מולו לא כלי לקבל אותם, צריך לשמור מאוד חזק שזה לא יבוא לידי קלקול, משום שדווקא הפה יכול מאוד מאוד לקלקל, הפה יכול מאוד מאוד להרוס. וזה נכון תמיד, זה נכון בעיקר בבית. כל מילה שאתה אומר, אתה צריך לחשוב מה אתה אומר, גם שאתה אומר את זה לחבר בבית כנסת. אבל כפל כפליים, מה אתה אומר בדיבור, משום שזה דברים מתגלגלים, הדברים יוצאים, ולפעמים יוצאים מהקשרם, ואתה לא יכול לשלוט עליהם אחרי שהם יצאו. בכל דף גמרא, כמעט בכל דף גמרא, יש לנו מצד אחד רש"י, ויש לנו מצד אחד תוספות. מה ההבדל בין רש"י לתוספות? רש"י נותן פשט להבין על אתר, מה כתוב כאן. תוספות הוא מקשה מסוגיה אחת לסוגיה שנייה. אני רוצה לומר שבני האדם בעולם בכלל מתחלקים לשני סוגים של אנשים. יש אנשים שהם אנשים של רש"י, ויש אנשים שהם אנשים של תוספות. מה הפירוש? יש אנשים שהם רוצים להבין את הפשט כמו שצריך. אז מה בדיוק התכוונת? אם אתה מסביר דבר מאוד טוב, אפילו שאמרת דבר פשוט, אבל הסברת מאוד טוב, זה מספיק להם. אבל יש אנשים שאם זה לא יהיה משהו עם אקשן, זה לא יהיה משהו עם ה... אז מה הנקודה פה? אז מה נקודת החידוש? אני זוכר שכשהיינו בישיבה, היה משפיעים פעם התווכחו ביניהם איך צריך ללמוד מאמר חסידות. אחד המשפיעים אמר, צריך לתת לבחורים את המאמר ולהגיד להם, בואו נראה אם אתם מסוגלים להצביע איפה הנקודה של החידוש במאמר. איפה היוצא דופן, המשפט היוצא דופן, המשהו שיש רק במאמר הזה ואין במאמרים אחרים. בואו נראה אם אתם יכולים להגיע לזה. המשפיע השני רק שמע את זה, קפץ כנשוך נחש, וחס וחלילה, כל מילה ומילה במאמר היא קודש קודשים. אנחנו ניתן לתלמידים שיגידו מה החידוש, ומה המילה העיקרית, ומה המשפט היוצא דופן. מוריי ורבותיי, הרבה בעצמו, כשהוא עשה מפתחות לכמה וכמה מספרי החסידות, למשל לליקוטי תורה, אז הוא ציין לעצמו והדפיס את זה בסוף הליקוטי תורה, ביטויים בלתי רגילים בליקוטי תורה. הרבה בעצמו עשה ככה. מה הרבה רצה ללמד אותנו? הרבה הוא שלנו, הוא שייך לדור שלנו. אז הרבה רצה ללמד אותנו שהדור שלנו זה דור של תוספות. אנשים חושבים בסגנון של תוספות. אם אתה רק אומר לי מה הפשט, אנחנו מתקרבים ליוטט קיסלב. יוטט קיסלב, הרי יש ראש השנה לחסידות, יש כל כך הרבה ספרי חסידות של החסידות הכללית. היה פעם יהודי שהיה מוכר ספרים של קהת בקאנטרי, בארצות הברית, איפה שהיו ישיבות שנוסעות לחופש של החודשיים, שם היו עוברים לשם ללמוד, הוא היה עובר ומוכר. ניגש אליו פעם איזה ראש ישיבה ליטאי, ואומר לו, תשמע, בוא נאמר שחסידות זה אש, והחסידות באמת משפיעה על האדם לשנות את המידות שלו. בוא נגיד שאפילו יותר מהמוסר. כל זה נושא לדיונים, אבל בוא נגיד שאני מקבל את זה. אבל למה דווקא חסידות חב"ד? עכשיו, היהודי הזה שהיה מוכר את הספרים, הוא לא היה, איך אומרים, משכיל גדול שיודע לענות לראש ישיבה ששואל שאלה, אז הוא
בהזדמנות הבאה שהוא היה בניו יורק, הוא נכנס לרבא ושאל את הרבא, מה אני יכול לענות על השאלה הזאת? והרבא ענה לו אז תשובה שלא מופיעה בשום מקום בחסידות, בהסבר של מה המיוחד בחסידות חב"ד. הרבא אמר לו ככה, האמת היא שכל ספרי החסידות הם טובים, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, זה הכל אמת, זה לא דיון, זה לא נושא לשיחה, לא זה לעניין. הוא אמר שבעולם היהודי יש שני סוגים, היו שני סוגים של לימוד. היה לימוד שנקרא הלימוד הפולני, איך שלמדו בפולניה. בפולניה כל בחור שני ידע חצי ש"ס בעל פה. הם היו לומדים פשט, פשוט גמרא, רש"י, פשט, לא יותר מדי פלפולים, וגם הפלפולים היה יותר חריפות מאשר עומק, רק להבין על אתר והרבה בקיאות. זה היה הלימוד הפולני. אומר לו הרבה, במשך השנים התפתחה שיטת, ואומר ככה יהודים למדו במשך שנים תורה. במשך השנים התפתחה צורת לימוד נוספת, שזה צורת לימוד שהיא נקראת צורת לימוד הליטאית, שהיא בעצם מנסה לחדור לתוך היסודות של הסוגיה, ולחלק את הדברים עם הגדרות וחקירות שהן על אתר, פחות ממרחק יביא לחמה, אלא פה על אתר, ולנסח כל מיני הגדרות חדשות בהבנה של כאן. וזו השיטה של רב חיים מבריסק שהתפשטה. אומר הרבי, היום בישיבות כולם לומדים בשיטה, אולי חסידי גור יגידו שאצלהם לא, אבל גם אצלהם, זה גם אצלהם. היום השיטה הבריסקאית, השיטה הליטאית הזאת התפשטה בכל העולם כולו, ככה לומדים סוגיה. לומדים אותה בצורה אנליטית שחודרים טוב טוב להבין כל דבר ולמה זה ככה, ומה היה אב האמינה, ומה היה המסקנה, ומה יהיה כל מהלך הסוגיה לפי האב האמינה, ומה יהיה כל מהלך הסוגיה לפי המסקנה. שיטת לימוד שבנויה יותר על ההבנה. אומר הרבי, הספרים של מה שנקרא פוילישע ספורים, הספרים שהקדושת לוי, המאור ושמש, הספרים סידור ראש השבת, הספרים המקובלים של הגדולים, של הצדיקי אמת, מאור עיניים וכולו, אפילו של רבי מנחם מנדל מויטבסק, כל אלה, הספרים האלה הם ספרים שכל מילה שם אמת, אבל הם לא כתובים בסגנון של צורת הלימוד, איך שהבחור לומד את הגמרא היום. הבחור לומד את הגמרא באופן של סוגיה ונדבך על נדבך והוספה על דבר וקושייה ותירוץ, ושם הדברים לא מופיעים בסדר הזה דווקא. אומר, מכיוון שכך קשה לו מאוד להתחבר לספרים האלה כשכל היום הוא לומד בצורה מסוימת, וכשזה מגיע פתאום ללימוד פנימיות התורה אז הוא לומד כל מיני מילים כאלה ודרושים כאלה שהם, איך אומרים, מאירים את הלב ומלהיבים, אבל חסרה לו ההבנה הלוגית כמו שהוא רגיל בשיעורים של הראש ישיבה הליטאי. ואיפה אני יודע שזה נכון? זאת אומרת, יש לי הוכחה לזה. בישיבת פונוביץ' במשך שנים, תמיד לצד הראשי ישיבות הגדולי, גדולי התורה, היו גם משגיחים, משגיח. המשגיחים היו אומרים שיחות מוסר. עכשיו, השיחות מוסר לא הצליחו לתפוס את הבחורים כמו שהשיעור כלולי של הראש ישיבה, מכיוון שהשיעור כלולי של הראש ישיבה היה מאוד מאוד מובנה ומאוד מאוד הגיוני, ומאוד מאוד ככה בנוי טוב ונמסר בחיות מיוחדת, איך אומרים, השיעור של המשגיח, אם זה הגאון רב חצקה לוינשטיין ועוד, זה היה בסגנון של, כתוב במדרש, עם עיניים עצומות ככה, והוא מתפלל את השיחה, וזה לא היה בנוי בצורה כזאת שמרתק את התלמידים, אז זה לא משך אותם. עד שהגיע רב אליהו דסלר, בעל המכתב מאליהו, הוא הגיע מאנגליה, והביא אותו לישיבת פונוביץ', והוא התחיל להגיד, שמואסן התחיל להגיד שיחות. חבר'ה, אני יודע מכלי ראשון, הישיבה רעשה וגעשה אחרי כל שיעור מוסר שהוא נתן. חפצה, גברה, חוימר, צורה, פלפולים. אני שמעתי מיהודי שראה בעיניו איך שרב דוד פוברסקי, האבא של רב ברל פוברסקי, הוא רואה, הוא מגיע, היה שיעור כלולי שהיו מוסרים אותו ביום שלישי והיה יום חמישי. הוא הגיע לתת שיעור כלולי יום חמישי
וזה היה אחרי שיעור של רבי אליהו דסלר, וכל האולם רעש וגעש אחרי השיחת מוסר, והוא לא הצליח להחזיר את התלמידים ללימוד. ואז הוא הלך מאחד לנו, תשבו, די מספיק עם זה, די מספיק. למה? כי זה סחף אותה. משום שרבי אליהו דסלר, מי שיודע, למד המון המון חסידות חב"ד, וצורת המסירה שלו הייתה מסירה חב"דית, ורואים את זה באינדקס של מכתב מאליהו, כמה ספרי חסידות בהם הוא השתמש, והוא השתדל לבנות את הדברים בצורה של, עם היגיון, כמו שהם לומדים גמרא. אז איך אומרים, בשנייה אחת לקח אותם מהשיעור כלולי, והעביר אותם לשיחת מוסר. זה תורה וזה תורה. מה אתם חושבים, שיש פחות לומדס ויש פחות עומק בתורת הניגלה, יש יותר עומק מאשר בחסידס? הרב מקוצק אמר שמי שלומד ספרי מהר"ל, שידוע שחסידות חב"ד בנויה על ספרי מהר"ל, מי שלומד ספרי מהר"ל מבין ניגלה עוד יותר טוב מאשר מי שלא לומד. למה? שם הסברות הן עדינות, הן דקות, ואתה לומד לעשות חקירות, איך אומרים, חקירות מאוד מאוד עמוקות. אז זה בוודאי שזה ככה, בוודאי שאתה צריך להתאים את הלימוד שבהתאם ל, איך אומרים, בהתאם לאדם שעומד לפניך, בהתאם לדור, בהתאם לסגנון. אז יש רש"י, יש תוספות, אנחנו נמצאים בתוספות. זה הסגנון של הדור שלנו. כל הזמן מחפשים לעשות ככה. איפה האקשן? תגיד לי משהו שיתפוס אותי. תגיד משהו שיגרה אותי. כל מה שאמרת, הכל אני כבר יודע. לא התחדש לי שום דבר, זה לא זה. אז אני רוצה לומר לכם שהיום גם עזרת נשים נמצאת בעולם התוספות. אתה לא יכול לבוא ולמכור להם איזה משהו ידוע ומפורסם וזה וזה וכזה, והם יעננו לך ככה כמו נשים תמימות של פעם. איך אומרים, היום הייתי צריך להגיד את זה לאיזה בעל שטען על אשתו או כל מיני דברים. אמרת לו, תגיד, מזכורת שאשתך מביאה, סבתא שלך הביאה? לא. אשתך נוהגת? כן. זה נוח לך? כן, אני לוקח את הילדים לבית ספר, לגן, לחדר. אז אמרתי לו, אז מה אתה דורש? אתה נתת לה שכל, נתת לה בינה, נתת לה היגיון, אז היא פותחת את הפה. מה אתה חושב? שזה יהיה אחרת? אתה רוצה שהיא תישאר כמו האישה שהיא הייתה בין תנור לקיריים? זה מה שאתה רוצה. ומצד שני, את הצ'ק בסוף החודש אתה גם כן רוצה. אי אפשר לתפוס את החבל בשתי קצוות. אבל הקדוש ברוך הוא לא שם את האדם בניסיון שלא יכול לעמוד בו. אז מה האופן שעומדים בניסיון של השלום בית בדור הזה? הדור הזה, האופן שאתה צריך להביא דברים, אתה צריך להיות בעל תוספות, ואתה צריך להסביר בבית כל מיני נקודות כאלה שהאישה לא הייתה יודעת אותם ולא עלתה עולה עליהם, וזה תפס את הראש שלה ובסגנון שלה עם השכל שלה. אין מה לעשות. היה רבי מאיר שהיה יודע להגיד 300 משלים. אתם יודעים מה? לנו אנחנו נוותר. 3 משלים. אבל תצטרך להוריד את הדברים בהתאם לסטייל ובהתאם לסגנון שלה. וישנה נקודה פשוטה בעבודה הפנימית של הבית. כתוב, יש מושג בהלכה איש כשר, ויש מושג בהלכה אישה כשרה. איפה כתוב האיש הכשר? כל מי שמוריד דמעות על אדם כשר, אז הקדוש ברוך הוא לוקח אותם ושם אותם בבית אוצרו. איפה מופיע אישה כשרה? איזו אישה כשרה שעושה רצון בעלה. שאלתי את עצמי פעם, מה זה נקרא איש כשר? מה זה, אוכלים אותו? צריך הכשר של הרב לנדו? מה זה איש כשר? ומה זה אישה כשרה? אתה יכול להגיד, אישה צדקת, אישה יראת שמיים, מה זה כשר? ראיתי באחד הספרים שמסביר מה זה ההגדרה של כשר. כשר זה שמלשון מוכשר, אדם מוכשר, כמו בשר כשר, בשר שהכשירו אותו. מה זה מוכשר? יש בן אדם שהוא מוכשר לתכלית של מה שהוא צריך לעשות בעולם. הוא יודע מה הוא צריך לעשות בעולם, הוא יודע מה הוא צריך לשפר, מה הוא צריך לתקן, הוא יודע מה תכליתו של האדם בעולם. זה אומר שהוא שלם? הוא לא, זה לא. יכול להיות שיש לו המון דברים שהוא צריך לתקן. ויכול להיות שהוא רחוק מלהיות שלם. אבל הוא אדם שיודע שיש לו איזשהו תפקיד. למשל, אדם שחושב
שהתפקיד שלו בעולם, נגיד, זה לצעוק על בני אדם ולבייש אותם. הוא לא נמצא בתכלית שלו, הוא לא בעד התיקון שלו. זה גבר. אישה שחושבת שהתכלית שלה זה להתלבש ולקנות בגדים וללבוש תכשיטים וזהו. זה גם נכון שאישה צריכה, כלי נאה, נכון, זה הכל נכון, אין אישה אלא ליופי, נכון, אבל אפשר להגיד שזה התכלית, זה אמצעי לאיזושהי מטרה, אבל זה לא התכלית. כשהאנשים ביניהם, אנחנו צריכים אותך, תחכה פה, האנשים, כשהאנשים מדברים ביניהם בבית, לאן הם צריכים לחתור בתוך השיחה שלהם, בתוך הדיבור שלהם, לאן הם צריכים לחתור? הם צריכים לחתור שיהיה ברור מהי התכלית שלנו, מהי התכלית שבשבילה ירדנו לעולם. אלה הם השיחות שצריכים לדבר בין בני הזוג, שבזה יהיה להם תמימות דעים. יכול להיות שלא לא תמימים דעים איפה התמונה תהיה בבית, איפה, איזה ספה לקנות, איזה חינוך לילדים, זה עוד בסדר, אפשר להתווכח. אבל שיהיה ברור מהם הדברים המהותיים, הדברים החשובים, ואז יכול להיות, הם יכולים להיות בטוחים שהאיש הוא כשר והאישה היא כשרה, זה הולך ביחד. לחיים, לחיים, חברים, לחיים. Yeah.
Yeah.
היה פעם אדם שנכנס לרבי ונתן לו מתנה, ציור. ציור שהוא צייר, הרבי עטוף טלית, עטור בתפילין, פנים רציניות. אומר לו הרבי, אם הרבי כבר מתבטא, זה משהו מיוחד. הרבה יותר הרבי לא התבטא מאשר התבטא בהרבה דברים. על עצמו. אומר לו הרבי, למה אתם מציירים אותי כל הזמן עם פרצוף רציני? למה אתם לא מציירים אותי עם חיוך? אז זה לא סתם משפט של רבי, זה מילים, זה מסר. אמר לי הרב פעם, הרב גרונר אמר פעם, שמעתי אותו, שהוא אומר, מה הרבי יותר, היה רציני או מחייך? הוא אומר, בלי ערך הוא היה רציני יותר מאשר מחייך. התנועה של הרצינות, זו הייתה התנועה האופיינית. החיוך, אם היה אפשר, כמו שאומרים, לזכות לחיוך מהרבי פעם בכמה זמן, זה היה העושר הכי גדול של חסיד. ואף על פי כן הרבי אומר, למה אתם מציירים אותי עם פנים רציניות ולא עם חיוך? למה? מה אתה רוצה? אתה רציני, אנחנו מציירים אותך כמו שאתה. מה, למה עם חיוך דווקא? התשובה היא, זה שאני חושב שיש כאן מסר. מסר בשביל כולנו. יכול מאוד להיות שאתה רציני, ויש לך סיבות למה להיות רציני. אבל כשאתה משווק את עצמך החוצה, לאישה ולילדים, אתה צריך להיות עם פנים מחייכות. אבל אתה בפנים משהו אחר, מה, אתה רמאי? לא רמאי. יש לך אחריות. כשמדובר על בן אדם, שהוא, כמו שאמרנו קודם, בחינת זעיר אנפין, והאישה זה בחינת מלכות, אז צריכים לזכור שהמלכות מאוד מושפעת מהזעיר אנפין, כי בלי הזעיר אנפין אין לה כלום.
והרבה פעמים הבעל לא חושב ככה, הבעל חושב שלאישה יש את העולם שלה, והיא לא מושפעת ממנו, והיא מאוד מאוד מושפעת ממנו. ואם הוא נמצא עם פנים מאוד מאוד רציניות, עם תנועת נפש מאוד רצינית ואולי אפילו עצובה, אז זה משפיע עליה שגם היא תחשוב שהוא עצבני או שהוא רציני או שהוא כועס עליה. מה הקשר? אני אמרתי לך שאני כועס עלייך, יש לי סיבות, האוברדרפט בבנק, יש לי דברים אחרים שמטרידים אותי, מה זה רק בגללך? חס ושלום, הכל בסדר, אבל אני עצוב. אבל אם אתה יודע שהבן אדם השני, לפי מראה הפנים שלך, זה המצב רוח שלו יהיה כל היום, אז אתה עושה מסירות נפש כדי לתת חיוך, אפילו שאתה לא מסוגל לעשות את זה. אתה עושה, איך אומרים, משהו יוצא מעצמך. זה נקודה אחת, מעשית. פשוט לחייך. נקודה נוספת, אף פעם אדם מתחתן, הוא חושב, אצל הגברים זה ממש ככה, הוא חושב שעכשיו אשתו צריכה להיות בכל הדברים כמו שהוא. כמו שהוא, חושבת כמוהו, אוהבת לאכול את מה שהוא אוהב לאכול, שותה את מה שהוא שותה, הכל עוד זה לא נכון. יש כל כך הרבה דברים, היה לה 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, לא משנה כמה זמן שהיא חייתה לבד, אז יש לה כל מיני דברים שהיא התרגלה אליהם, אתה צריך לדעת להכיל ולקבל את זה. הייתה נוצריה אחת, זה נוצריה שיום אחד היא באה ואמרה שהיא רוצה להתגייר. מעניין, למי היא אמרה את זה? היא אמרה את זה ליהודי שלמד נצרות, איתה ביחד, יהודי שלמד נצרות, איתה ביחד. איך אני מתגיירת? הוא יפנה אותה לאן שהוא יפנה, עזר לה במה שהוא יכל לעזור, ואחרי שנים אותו יהודי קצת יותר בא ללמוד יהדות, והוא עלה לארץ ישראל. אני מכיר אותו, אני יודע מי זה הבן אדם. כשהוא הגיע לארץ ישראל, פנה אליו אחד המכירים שלו ואמר לו, אתה זוכר את אותה נזירה וזה וזה וזה, היא התגיירה, היא גרה היום במאה שערים, היא נשואה לאיזה חסיד רבר עליו. אז הוא אמר לו, אתה רוצה שאני אעשה לך פגישה, משום שאתה עזרת לה להתגייר? אז הוא אומר, כן. אז הוא הולך. והיא הייתה, הוא בתחן, אז הוא אומר, היא הייתה נראית פחות או יותר כמו שהיא נראתה פעם. פעם היא הייתה נזירה כזאת מחוסה, וגם עכשיו, לאבדיל. הוא אומר שהיא מספרת לו שהיא מאושרת, והיא התגיירה גיור אורתודוקסי, והיא קיבלה את כל היהדות כמו שהיא. ויש הרבה אנשים שהיא רוצה ללכת להכי קיצונים, אז היא הלכה לרבר עלה. ואז הוא שואל אותה, ואיך את מסתדרת בחיים? היא אומרת, אני ובעלי מסתדרים מצוין. אנחנו מסכמים על כל הדברים חוץ מציונות. בשביל רבר עלך זה הכל. חוץ מציונות שאני ציונית והוא לא. הוא שואל אותה, ולמה באמת את ציונית? אז היא אומרת לו, אני אגיד לך למה אני בכלל חיפשתי להתגייר, למה אני ניסיתי בכלל ללמוד על העם היהודי. סיפור מדהים, היא אומרת שאני למדתי בבית ספר לנזירות, לימדו אותנו שהקדוש ברוך הוא, איך אומרים, עפר לפיהם, כעס על העם היהודי, והם הפכו להיות העם הלא נבחר, עפר לפיהם, והם כל הזמן יהיו נודדים והם לעולם לא יחזרו לארץ שלהם. ככה לימדו אותי בבית ספר לנזירות. ואני רואה שעם ישראל חזר לארצו. אז מזה התעוררו לי קושיות על כל מה שלימדו אותי. בברית החדשה. אז הלכתי ללמוד את הברית הישנה. וזה הביא אותה לזה שהיא התגיירה. אז הוא אומר, הוא נפגש עם בעלה, הוא אומר לו, תגיד לי איך זה, ואז הוא שמע ממנו מה שאומרים, הגוט וורט. הוא אומר לו, איך זה לא מפריע לך? היא ציונית. היא ציונית בדרגה, שהיא אפילו שמה דגל וזה. אז כאילו, איך זה לא מפריע לך? אז הוא אמר, אני אגיד לך, אני למדתי בחיים שלי, זה בן אדם שעבר חיים גם כן. אז הוא אמר, אני למדתי בחיים שלי. אל תיקח מהבן אדם השני דבר שגרם לו להתקדם, שכל המהות שלו תלויה בזה. אל תיקח לו נקודה שהיא נורא נורא חשובה לו. אמרת לו, למה אתה מתכוון? הוא אומר, אתה מתחתן עם אישה, יש בעלים שמנסים לנתק את האישה שלהם מההורים שלה, מאימא שלה, מהחיות שלה, מדודים שלה. היא רק שלי. אתה יכול להצליח פעם, פעמיים, שלוש, ארבע,
אבל מכיוון שזה משהו יסודי אצלה בנפש, בסוף אתה תצא מופסד. הוא אומר, בסיפור שלה, אני הכרתי אותה, אני ראיתי שהיא באמת מאמינה בקדוש ברוך הוא, שהיא באמת מאדרת במצוות, אבל היא לא יכולה שלא להאמין בציונות. למה? משום שלולי הציונות, היא לא הייתה היום יהודיה. הסיפור של הסיפור הציוני, כאילו, הוא זה שעורר אצלה את התהייה למה שהיא למדה. אז לכן, היא עזבה את הכל והתקדמה לכיוון היהדות. אז אני לא אקח אף פעם מבן אדם דבר שהוא נורא נורא יסודי במהות הפנימית שלו, אני אשאיר אותו כמו שהוא. זה נקודה שתפסה אותי מאוד, תפסה את הלב שלי, מכיוון שאני באמת חושב שבן אדם צריך ללמוד להכיל את השני ודברים שהם מהותיים לו. איך אומרים? אני אקבל אותם כמו שהם, אף פי שאני לא מסתדר איתם, אף פי שאני לא חושב כמו, זה בסדר. אבל אני לא יכול לקחת לו דבר שהוא נורא נורא יסודי אצלו, לא יכול לאכול אותו בלי מלח. אז מה אם התחתנו? זו נקודה שנייה. נקודה שלישית, היה קרוב משפחה וקרוב רחוק של הרבה, זה משפחת טברסקי, אדמו"רים, חסידות רחמסטריבקה. הם קרובים באיזושהי צורה, זה חסידות שהגיעה מהאזור איפה שחסידי חב"ד היו. ורבי יוחנן טברסקי, שהיה אדמו"ר, הוא נסע לחתן את הבן שלו, זה שזה נקרא רחמסטריבקה שבחוץ לארץ, זה האדמו"ר שפה הוא אחיין שלו. אז הוא נסע לחתן את הבן שלו, ומכיוון שהיה לו קשר עם הרבי, אז הוא הגיע גם ל-770 לביקור. והרבי קיבל אותו וברך את החתן, ואז הרבי אמר לו, תשמע, יש יהודי, כמדומני בפלטבוש, שהוא צאצא למשפחת חסידי רחמסטריבקה. והיהודי הזה, כתוצאה ממאורעות הזמן, הוא עזב את כל העניינים שקשורים לתורה ומצוות, עזב את הכל. אפילו שבת הוא לא שומע. אני מבקש ממך, מכיוון שאתה פה נמצא בניו יורק, תיפגש איתו ותשפיע עליו שיחזור לשמירת תורה ומצוות. אתה הרי האדמו"ר, אז יש לך מילה עליו. הוא קשור למשפחה, לחסידות. אז הוא תיאם פגישה עם אותו אחד, ודיבר איתו, ואותו אחד היה עשיר גדול, והוא נתן לרבי שלו תרומה גדולה לכבוד החתונה של הבן. הוא אומר, אני לא לוקח ממך שום תרומה עד שהרבי מלובביץ' לא יגיד לי שאני יכול לקחת ממך תרומה. אני דורש ממך שתסגור את העסק שלך בשבת ושתשמור שבת. הוא ישב איתו שעות עד שהוא הצליח להוציא ממנו התחייבות שהוא ישמור שבת. אחרי שהוא עשה את ההתחייבות הזאת, הוא הרים טלפון למזכירות, ביקש שיגידו לרבי שהוא עשה את השליחות שהרבי ביקש ממנו. אחרי כמה ימים, הרבי בעצמו התקשר אליו ואמר לו ככה, הרים את הטלפון, אמר, פה מדברים מלובביץ'. ככה הרבי, פה מדברים מלובביץ'. אז הוא הבין שזה הרבי, הוא זיהה את הכל, והרבי אמר לו ככה, תדע לך שאתה חושב שאתה באת לניו יורק כדי לחתן בן, ואני אומר לך שאתה באת לניו יורק כדי לגרום שהיהודי הזה ישמור שבת. וזה חידוש, משום שזה שאבא מחתן בן והוא נוסע לחתונה, זה פשוט, וזה דבר יסודי בהנהגה של העם היהודי. אומר לו הרי, בכל זה לא, מה העיקר? שאתה עשית לאותו יהודי איזה, ולענייננו. בן אדם חיפש את השידוך שלו במשך זמן, יכול להיות אפילו הרבה זמן. ובסוף הוא מצא, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. ובסוף הייתה אישה אחת שעליה הוא שם את הטבעת, והוא אמר, הרי את מקודשת לי. לא היו שניים כאלה, היה אחת. ואותה אחת, הוא לא כל כך מסתדר איתה. או שהוא חושב שהוא לא מסתדר איתה. יש לו על זה כל מיני השגות, האם הוא עשה את המעשה הנכון, או שהוא לא עשה את המעשה הנכון, הוא חי בתהיות, הוא חי בספקות, כשרבים אז הוא חושב כל מיני מחשבות, לפעמים אמא שלו עוזרת לו גם לחשוב את המחשבות האלה. לא משנה, אבל בסופו של דבר, הראש שלו עובד ככה. אז בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אתה חושב שאתה באת לעולם ושאתה התחתנת, מה אתה חושב? יכול מאוד להיות שכל הסיבה שבגללה אתה באת לעולם, שליחות שלך זה להתחתן עם האישה הזאת.
יש הרבה דברים שאתה יכול להיות שאתה עושה, באת לעולם כדי לעשות, אבל יכול להיות שהדבר העיקרי שבשבילו אתה באת לעולם, זה כדי להתחתן עם האישה הזאת. אז אתה יכול לבוא ולחשוב, לא, יש לי המון דברים נוספים שאני עושה. אתה לא עושה כלום, חביבי, אתה לא עושה כלום. אם אתה, את השלום בית שלך לא יודע לשמור, אז אתה לא עשית כלום, מכיוון שזה הדבר הכי יסודי שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. ואנחנו כולנו, זה האמת. שאילו היה, אילו היינו עומדים עכשיו בפני, לא יודע, אליהו הנביא, לפני בדן של מעלה, לא יודע, והיינו עומדים שם ושואלים, פתאום היינו מגלים שהדברים הכי שוליים שחשבנו הם שהם שוליים, שהם לא העיקר בחיים שלנו, זה היה דברים נוראים, גדולים, שפעלנו גדולות ונצורות, ואנחנו חשבנו שזה כלום. והדברים שחשבנו שהם גדולות ונצורות, ומי יודע מה ואיזה חשיבות יש לזה, ואיזה תיקונים אנחנו עושים פה, זה לא היה בכלל מה שזה... וזה מה שבעצם הרבי אומר, אפילו ליהודי צדיק, כמו רבי יוחנן טברסקי, אתה חושב שהגעת לניו יורק בשביל לחתן בן, אתה לא באת על בשביל זה, אתה באת בשביל להגיד לי איזה יהודי שישמור שבת, זה הזוי, אבל זה המציאות, המציאות האלוקית, כמו שהקדוש ברוך הוא רואה את הדברים. ולכן לענייננו, תלוי איך אתה מסתכל, האדם צריך לדעת להסתכל נכון על, על המציאות שעומדת לפניו, על החיים שעומדים לפניו, ואז הוא מקבל כוחות, הוא יודע שיש פה דבר גדול, יש פה עבודה גדולה ויש פה ניסיון גדול, ולכן אני צריך להתמודד עם זה, אני לא יכול שלא. כאן מגיע האדמו"ר הזקן, יוטט קיסלב, מסיימים את התניה עוד מעט, והאדמו"ר הזקן נותן לנו הבטה חדשה על כל מה שמתרחש ולא קל לנו. אחד מהיסודות של החסידות זה שצמצום לא כפשוטו. מה זה צמצום לא כפשוטו? מה שאתה רואה מול העיניים קשה, זה לא הקושי כמו שאתה חושב, המטרה של הקושי היא אחרת לגמרי. מה מחדש האדמו"ר הזקן באיגרת הקודש בסימן חפ"א? הוא אומר, אם למשל אתה מגיע למצב שאתה מתפלל ובא מישהו ומפריע לך להתפלל, אז אתה חושב שאם יש מישהו שמפריע לך להתפלל, והלוואי שיעוף לי מהעיניים. אז, אבל האמת היא שהקדוש ברוך הוא רצה להגיד לך שהתפילה שלך היא כזו טובה, והיא כזו מהירה, והיא כזו פועלת בעניינים עליונים, לכן הוא שלח לך את הגוי הזה כדי לבשר לך שאתה בכלל שווה משהו, שאתה בכלל שווה איזושהי מציאות, בשביל שיבוא מישהו ויתריד אותך. כי אם התפילה שלך לא הייתה כלום, למה אותו גוי נשלח משמיים בהשגחה פרטית להפריע לך? בגלל שהתפילה שלך שווה משהו, לכן שלחתי אותו. זו מחשבה שהיא הפוכה לחלוטין ממה שחושבים. על פניו בן אדם יחשוב, מה פתאום? זה בא להפריע לי. ואילו בפנימיות, לא, זה בא לתת לך מחמאה שהתפילה שלך שווה משהו. כן, אז אם הוא עובד מאוד קשה, סימן שהתפילה שלך מאוד טובה. אני זוכר שהיינו בישיבה, אז היה בחור אחד שחזר מאמר ביום הולדת. הרבי יואל כאן היה מוסר שיעור בליל שבת, בחורף בעיקר, היה מוסר שיעור כזה וכולם שם היו חצי רדומים, חצי ישנים, הוא מוסר שיעור. הבחור הזה היה לו יום הולדת בדיוק בשבת הזאת, אז הוא ביקש להגיד מיימר, יושבים כולם ביחד, אז הוא חזר על מיימר. הוא חזר מיימר יפה, אני זוכר, זה היה, הוא איזה בחור, הוא נולד ביהודה לפניסן, והוא חזר את המיימר של אנון נוסיב מלכה. ורבי יואל שמע את המיימר. אחרי שהוא שמע, הוא התחיל להסביר לו איך שאתה לא הבנת את המיימר בכלל. מה שאמרת פה זה לא ככה, ומה שאמרת פה זה לא ככה. אז הסגנון של רבי יואל ככה עם בתנועת ביטול כזאת ידוע. אז החבר'ה התחילו להתלחשש. אז הוא ראה שהחבר'ה מתלחששים כאילו על חשבונו של בעל היום הולדת, הבחור, אז הוא אמר להם, חבר'ה, אתם לא מבינים שום דבר. הוא, אני ראיתי שהוא כן מבין, אבל לא לגמרי. אז לכן אני אמרתי, כל השאר שאני שומע בכלל, הם לא התחילו, אז אני בכלל לא מאיר להם. הוא שווה הערה, האחרים לא שווים אותה בכלל. ובזה כאילו הוא הוריד את ההקפדה, כאילו שהוא... אני רוצה לומר שזה בדיוק ככה בעניינים שקשורים להשגחה העליונה של הקדוש ברוך הוא. כאשר הבן אדם שווה משהו, אז יש לו קשיים בחיים. אני רוצה לומר לכם שהדור הזה כנראה שווה. אוך, אוך, כמה שווה. כי אחרת, למה יש כל כך הרבה קשיים? והשלום בית של הדור הזה כל כך שווה.
משום שאם זה לא היה שווה, למה יש כל כך הרבה ניסיונות סביב הנושא הזה? למה יש כל כך הרבה אנשים שצריכים לעזור כוחות בנושא הזה? מפני שזה מאוד מאוד חשוב לקדוש ברוך הוא, זה נושא מאוד מאוד נעלה, מאוד מאוד עליון, מאוד מאוד שאיך אומרים, שיש לו השפעה, והוא משנה, הוא משנה בפועל בעולם. אז לכן אני חוזר על הנקודה הקודמת, שבן אדם צריך באמת לחשוב שהדבר הזה, שיש עליו קשיים, סימן שזה באמת השליחות הכי גדולה, הכי עצומה, אחרת, ואתם יודעים מה? עשו מחקר בארצות הברית לפני כמה שנים, וגילו, הרי יש אנשים שיש להם בעיה בריאותית והם לא יכולים לקבל תרופות קשות. הגוף שלהם לא יכול להגיב לתרופות קשות. אז מנסים לעבוד עליהם פסיכולוגית, יש תרופות דמה שנותנים להם, כאילו זה התרופה. אז מה היה, נתנו לבן אדם שמצא את זה פרס נובל, מה שגילה? מה הוא גילה? שככל שהבן אדם שילם יותר כסף על תרופת הדמה, כי הוא חשב שהיא אמיתית, ככה היא מבריאה אותו יותר טוב ויותר חזק. זאת אומרת, שאם אתה השקעת בדבר, אפילו אם הדבר הזה הוא לא נכון, אבל השקעת ואתה חושב שהוא אמור לעזור לך, אז הוא יעזור לך. יכול מאוד להיות שהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם לא ילמד להעריך את החיים, איך אומרים, החיים הזוגיים, החיים המשפחתיים, הוא לא ילמד להעריך אותה, להעריך אותם כל כך טוב, אם זה לא יבוא לו קשה והוא יצטרך לשלם על זה, בדם, ביזע, בדמעות, בהשקעה, אם הוא לא יראה שהדברים האלה הם מאוד מאוד נוגעים, אז איך אומרים, הוא לא ידע להעריך, הוא לא יהיה מושפע. אז בשביל זה הקדוש ברוך הוא הביא אותו לידי הניסיון הזה. והנקודה הרביעית זה אהבת ישראל. האריז"ל כותב שאהבת ישראל צריכה להיות לכל ראש בבית. מה זה אהבת ישראל? זה מעניין שהרב בחר לספר במאמר הראשון שהוא אמר בבתי לגני תפשין י' א', הרב בחר לדבר על זה שהאדמו"ר הזקן הלך לבשל לאיזה יולדת ביום הכיפורים וכולו וכולו, מצווה בגדול. יש הרבה סיפורי חסידים אמיתיים ואדמו"רים וזה, אבל הרב בחר מה ששייך לדור שלנו. הדור שלנו שייך לאהבת ישראל, ואהבת ישראל למה? לאיזה יולדת, לאיזה, לאישה, לאהבת ישראל, למישהו שהוא כמובן, זה אהבת ישראל בדור הזה, שלפעמים זה נורא נורא קשה, נורא נתפס, וכל החסידות הייתה בנויה על אהבת ישראל. גדולי החסידות היו מאוד מאוד חזקים, למשל, תיקחו את רבי זושא מהניפולי. כל יום בבוקר רבי זושא מהניפולי היה קם, ואחרי שהוא היה אומר מודה אני, הוא היה אומר בוקר טוב לכל עם ישראל, מי שמע אותו? אבל ככה הוא היה אומר, בוקר טוב לכל עם ישראל. אהבת ישראל, טבוע בדם שלו, תנועה פשוטה, בוקר טוב לכל היהודים. היו גדולי ישראל נוספים, רבי משה לוי מסאסוב, שהוא היה בתנועה של מסירות נפש, הוא התחתן עם איזושהי אישה, שהיא גם הייתה לא יפה, והיא גם הייתה נמוכה, והיא גם הייתה לא בריאה בדיוק בנפשה. ואת כל זה הוא ראה לפני שהוא התחתן. שאלו אותו, ולמה עשית את זה? אז הוא אומר, אם אני לא אקח אותה, אז מי אקח אותה? משהו מיוחד. והוא היה אומר שיהודי, זה אל תגידו בקורונה, הוא אומר ככה, יהודי שלא מסוגל למצוץ את המוגלה של החבר שלו בפה, בלי להוות את הפנים, הוא לא יודע מה זה אהבת ישראל. זה תפיסת עולם מיוחדת. וכל בוקר היה הולך לכל האלמנות שבעיירה, שאין להם בעל, שיגיד להם בוקר טוב, והוא היה אומר להם בוקר טוב. פעם אחת הוא הלך ברחוב, והוא פוגש איזה חבר אחר מהתלמידים, מהזה, ואומר לו, רב, מה נשמע? אומר, זברוק את הרב לפח. אני מבקש ממך, תעזור לי לסחוב עצים, אני צריך להעביר לאיזה מישהו שאין לו בחורף, וזה וזה. במילוס חסודים פשוטה, אהבת ישראל פשוטה. כל החסידות הייתה בנויה על זה, וזה היה א' ב'. אז איך אומרים, אתה יכול לעשות אהבת ישראל עם כל העולם, אבל לשכוח שצריך לעשות אהבת ישראל גם כן בבית. אז איך אומרים, זה העבודה הקשה, איפה שזה לא כל כך נוח, ואיפה שלא כל כך אומרים לך יישר כוח ותודה רבה. אולי באמת להגיד לאיזה אלמנה בוקר טוב זה קל, אבל להגיד לאישה בוקר טוב אחרי שרבו כל הלילה, אז זה קצת קשה. אבל אז זה העבודה, העבודה הפנימית, ובעבודה הזאת תלוי משיח צדקנו.
מספרים, בשנת תף קוף עין ג' רצו כמה צדיקים להביא את המשיח בכוח, ובראשם החוזה מלובלין. אז מה הוא עשה? הוא ידע בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, אז הוא עשה סדר ייחודים להביא את המשיח באמצעות ייחודים. והוא, זה לא הדרך של חב"ד, אבל זה מספר סיפור, סיפור שהיה. אז ככה, הוא התחיל את ליל הסדר עם הייחודים, והרדאר שלו מיד קלט שהחבר'ה לא נמצאים איתו. מי זה היה החבר'ה? כל אחד בביתו. היה היהודי הקדוש מפשיסחה שהיה צריך גם לייחד ייחודים, הוא איבד את הכיוון. מה הוא איבד? הוא רב עם אשתו, אשתו רבה איתו. הוא היה מארח כל ליל הסדר את אמא שלו. אתם יודעים שחמה וקלה, לא, זה לא סגולה יותר מדי. כתוב שכשם שאם תמצא נמר שיושב עם כבש, תמצא חמה וקלתה שמסוגלות להסתדר. ככה הרמב"ן כותב. אז הוא רואה שאשתו, היא לא הסכימה שהיא תשב, האמא שלו על ידו, הייתה יושבת לידו בליל הסדר. היא לא הסכימה, והוא לא היה מוכן לוותר שאמא שלו, זה כיבוד אם, תשב לידו כמו כל שנה. אז היא גנבה לו את הקרים שהוא היה עושה הסייבה, והחסידים היו יחד איתו בליל הסדר, והם רואים את זה. אז הם גלגלו, כולם הורידו את הסרטוקים שלהם, והם גלגלו את זה ועשו לו קריות כדי שהוא יוכל לשבת, אבל הוא כבר איבד את המויכין שלו לגמרי, כתוצאה מהעוגמת נפש שאשתו עשתה לו, והוא הפסיק את הייחודים, והחוי זה מיד הרגיש שהבן אדם לא נמצא איתו בכלל. אחר כך היה בצ'רנוביל גם כן. בצ'רנוביל הסיפור היה אחר, שגנבו לו את האפיקומן, ולא מצאו אותו, והוא נכנס למתח איפה האפיקומן נמצא, וזה בלבל אותו מהייחודים. אחר כך בקליב, משום מה הם אמרו את האגדה בהונגרית, וזה הפריע בשמיים, למה הם אומרים בלשון של אז. בקיצור, אחרי זה נשאר בלי אף אחד, והוא לא הצליח לעשות ייחודים, ולא הצליח להביא את המשיח. אז אני מספר את זה כדי להגיד ולהראות שהרבה מאוד פעמים, דבר הכי פשוט של השלום בין איש לאשתו וכולו וכולו, יש לזה נורא נורא משמעות, גביאס המשיח, אם יש קשר טוב, אז זה הולך, אז אין הפרעות ואפשר להתקדם מעלה, ואם אין קשר טוב, אז זה נורא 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 קשה ונורא נורא מעצבן ונורא נורא גורם עוגמת נפש. ואני אומר את זה בגלל שהדור שלנו זה ניסיון של האלף השישי, והאלף השישי הוא מכוון כנגד ספירת היסוד, וספירת היסוד זה עניין של חיבור, לחבר בין שתי בחינות, זה תפקידו של היסוד, לחבר. ולכן ההבוך במאי אב וזייר תפי בדור שלנו, אז צריך להיות ביתר שאת, ביתר עוז, הנושא הזה של שלום בית וחיבור בין איש לאשתו באופן שמח. ובן אדם יכול פתאום להתחיל דברים אחרים. היה בחור ב-770, בשנים הראשונות של הנשיאות, אולי אפילו זה היה עוד לפני הנשיאות, שכולם הלכו לתהלוכה, איזה שתהלוכה שהיא, והוא תפס ספר המאמרים תפרש חבב, וישב ולמד. והרבי יצא מהחדר שלו ונכנס וראה אותו יושב, אתה לומד מהמחסידס. אז הרבי אמר לו ככה, כשכולם הולכים לתהלוכה, אתה תסגור את הספר ותלך עם כולם. וזה לא זמן עכשיו ללמוד תפרש חבב. מה עם רבי? אז אני אומר, כל דור יש לו את התיקון שלו. אז יש אנשים שעכשיו הם צריכים בדיוק בדור הזה, הם צריכים להתפלל בעריכות, וזה גם נכון. ויש אנשים שהם צריכים עכשיו משהו אחר ומשהו שלישי ומשהו רביעי. הדור הזה זה ספיר עשה יסוד, זה העבודה הזאת של שלום בית, זה עיקר תפקידו של הדור הזה. אנחנו לא יכולים לברוח מעיקר התפקיד שלנו, ועיקר וזה, ולהתחיל ללמוד תפרש חבב, כל מיני מעשים אחרים שהם חשובים ככל שהם יהיו, אבל הם לא המהות הפנימית של הדור. הרי עניינו של הדור זה לחבר בין כנסת ישראל לבעלה, ובשביל זה אנחנו צריכים לעשות ייחוד זון, אנחנו צריכים לעשות ייחוד הלא הסמן מלמטה, לייחד את קודש הבריך ושכינתי, כדי שהקדוש ברוך הוא יחזיר את גרושתו, ושהקדוש ברוך הוא יחזיר חזרה את הקשר שלו לעם ישראל. אז איך אתה יכול לעשות את זה? רק על ידי זה שפה למטה אנחנו משתדלים בשלום בית, אז ביתר שאת זה יעבור גם כן כלפי מעלה. ונקודה אחרונה זה שצריכים להיות בשמחה. מה הפירוש צריכים להיות בשמחה? אנחנו אומרים בקריא השמע שעל המיטה לפני שהולכים לישון, תשמיעני ששון ושמחה, תגלנה עצמות דקיסה. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ואנחנו אומרים לו, החיים שלנו זה שאנחנו רוצים להיות בשמחה.
האווירה בבית חייבת להיות אווירה של שמחה. האווירה, התנועת נפש, המסרים חייבים להיות בתנועה של אהבה, אחווה, שלום ורעות. בית שההורים נמצאים בשמחה וההורים נמצאים בשלמות ואחדות, הילדים יוצאים שם חזקים לעולם והם מצליחים לכבוש את העולם. בית שההורים נמצאים, איך אומרים, בקונפליקטים תמידיים, אז קשה מאוד לילדים להתגבר על עצמם ולצאת לעולם עם התוקף והחוזק והביטחון העצמי שצריכים בשביל לכבוש את העולם בגשמיות, ברוחניות. פשוט לעשות שהילדים יהיו מוצלחים פשוט בגשמיות, זה השלום, האהבה והאחווה שיש בין ההורים. אז לחיים, לחיים, חבר'ה, שבזכות היום הגדול הזה, היום שחיבר אותי איתכם, אומר הרבה, שחיבר אותנו ביחד עם הרבה, הנשמה של כולנו, הנשמה הכללית של הדור, הנשמה של כל הדורות, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שאנחנו נצליח, כמו שאומרים, לשאוב את מה שהיום הזה, האהבה, אחווה, שלום ורעות, שראו אצל הרבה ביחס לרבנית, ותשפיע עלינו שאנחנו גם כן נתנהג בהתאם. לחיים, לחיים. זה הבית שלך, דוד, פה? זה הבית שלך? תגר פה. שהקדוש ברוך הוא יעזור, זה רב דוד, שהבית שלך תמיד יהיה בית מלא שמחה ומלא עזרה לזולת, אהבה, אחווה, שלום ורעות. ושהקדוש ברוך הוא ייתן לך שפע, ברכה והצלחה בגשמיות ורוחניות, בבונה, בחיה, במזוינה, בכולו רביחה, ושתמיד תהיה מן המשפיעים, מן המועילים, מן המעשים על כל הפעולות הטובות, לעשות חיים, להפיח חיים בחיים. יש אנשים חיים כבר, אבל עוד יותר חיים. זה סייעתא דשמיא, למטה מעשרה טפחים. לחיים, לחיים.